השם בשבת זו, פרשת וישלח, שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לעילוי נשמת כל ההרוגים שנהרגו על קידוש השם, החל מיום שמחת תורה, ובהם שלושה הרוגים נוספים שנהרגו היום על קידוש השם, הגאון החסיד רבי אלימלך וסרמן, השם ייקום דמו, רבנית מרת חנה יפרגן, השם ייקום דמה, ומרת ליבי דיקמן, השם ייקום דמה. השיעור יהיו גם לעילוי נשמת רבי ישראל ברב דוד והרב שלמה בן שמחה, ולהבדיל לרפואת כל החולים, שהקדוש ברוך הוא ישלח לכולם רפואה שלמה במהרה מן השמיים, ולרפואת הילד מטר דוד בן ברק מיכל, מזל. פרשת השבוע, פרשת וישלח, שנת תשפ"ד, עוסקת הפרשה בראשיתה במפגש של יעקב אבינו ועשיו. יעקב אבינו נערך למפגש הזה, כמו שחז"ל הקדושים אומרים, הוא נערך לדורון, לתפילה ולמלחמה. וישלח יעקב מלאכים אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום, ויצב אותם לאמור. כה תאמרו לאדוני לעשיו, עם לבן גרתי ואיכר הדת, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ואשלחה להגיד לאדוני, למצוא חן בעיניך. כמובן שהדברים האלה צריכים ביאור, מה יעקב אבינו אומר לו בדיוק, מה הוא שולח לו, עם לבן גרתי, ולא נעשה תיסר וחשוב, ויהי לי שור וחמור, ולא מטל השמיים ומשמני הארץ. כל הדברים שחז"ל מסבירים מה אמר יעקב אבינו, ודאי צריכים ביאור מה המסר שכתוב כאן. אבל יש לנו נושא נוסף, מיד לאחר שיעקב אבינו שולח את הדורונות, מופיע בתורה שיעקב נאבק עם שרו של עשיו לאחר שהוא עבר את מעבר יבוק. מגיע שרו של עשיו, על פי מה שכותבים חז"ל הקדושים, ונאבק איתו, ויעקב צולע על ירחו. בילקוט שמעוני, בפרשת השבוע, אומר הילקוט שמעוני שהמהלך שנאבק עם יצחק אבינו, עם יעקב אבינו, היה מלאך מיכאל. הוא בא להיאבק איתו, כך מופיע בחז"ל, ולאחר שהוא פגע בו, אמר הקדוש ברוך הוא למיכאל המלאך, אתה פגעת ביעקב אבינו שהוא כהן שלי? אמר לו מיכאל, הוא כהן שלך? אני כהן שלך. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה כהן בעליונים והוא כהן בתחתונים, ועשיתו ליעקב אבינו בעלמום. הפכת את יעקב אבינו להיות בעלמום. מיד, אומרים חז"ל במדרש, קרא מיכאל לרפאל וביקש ממנו לרפא את יעקב אבינו. לאחר שהוא ריפא את יעקב אבינו, הוא קיבל על עצמו תפקיד להיות השר והסנגור של ישראל. היות והוא פגע ביעקב אבינו, שהוא בכיר האבות, קיבל על עצמו מיכאל המלאך להיות שר ואפוטרופוס על ישראל, כמו שאומרים בני עדות המזרח לפני הקורבנות, יש להם השר מיכאל, שר ואפוטרופוס של ישראל. אז ממילא לאחר מכן הוא בירך את יעקב אבינו, שיהיו לו בנים צדיקים כמותו. כך מופיע במדרש ילקוט שמעוני עוד קל"ב. לאחר מכן נערך המפגש של יעקב אבינו עם עשיו, וכמובן ההשתחוויה והחיבוקים והנשיקות, ונקוד על וישקהו, אומרים חז"ל. מה זה נקוד על וישקהו? שבעצם הוא לא רצה לנשק אותו, אלא רצה לנשוך אותו. וצברו של יעקב אבינו נעשה שיש, ונשברו שיניו של עשיו, וזה בוכה על צברו, וזה בוכה על שיניו, כמו שחז"ל הקדושים מביאים בהרחבה. לאחר המפגש מציע עשיו הצעה ליעקב אבינו. מה העצה? הוא רוצה להמשיך ללוות אותו. הוא רוצה ללוות אותו בחזרה לארץ ישראל. ויאמר, אומר לו עשיו, ליעקב אבינו, ויאמר נישאה ונלך ואלך לנגדך. אני אומר, אני אעיט את הכסף שלי ואני אלך איתך בכסף שלך, כך הוא אומר לו. אומר לו יעקב אבינו, אדוני יודע כי הילדים רכים והצאן והבקר עלות עליי ודפקום יום אחד ומתו כל הצאן. אומר לו יעקב אבינו, אתה יודע שהילדים שלי ילדים רכים
יוסף הצדיק הוא בסך הכל בן שש, הילדים רכים, אני לא יכול ללכת בקצב מהיר. ולכן גם יש לי הרבה צאן ובקר, ואם אני אלך בזריזות, אז אני יכול לגרום להם נזק, ודפקום יום אחד ומתו כל הצאן. יעבור נא אדוני לפני עבדו, ואני את נעלה לאיתי לרגל המלאכה, אשר לפניי ולרגל הילדים, עד אשר אבוא אל אדוני סעירה. אומר כאן רש"י במקום, מה זה אבוא אל אדוני סעירה? הוא לא הלך, אלא מה הוא אמר לו? אני עוד אפגש איתך. מתי? בימי המשיח. כשיבוא המשיח אנחנו ניפגש. וזהו שנאמר פסוקים בהפטרה של פרשת השבוע, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו, והייתה לה השם המלוכה. הפסוק המסיים את ספר עובדיה בהפטרה שנקרא בעזרת השם שבת זו מדברי עובדיה הנביא. לפני שנמשיך בפרשה ראיתי דבר יפה מאוד שמופיע בספר דורש טוב בשם הגאון רב ראובן אלבז שליטה, ראש ישיבת אור החיים, שהשם יאריך ימיו בטוב ושנותיו הנעימים. ראיתי סיפור נורא שמופיע שם בספר דורש טוב, וממש ריגש אותי הדברים שכתובים שם. הוא מספר שלאחר מלחמת יום כיפור הייתה אווירת נחיים בארץ ישראל, פשיטה באמצע יום הכיפורים, והאווירה הייתה אווירה קשה מאוד, היו הרבה הרוגים, מחדל, לא מחדל, כולנו מכירים את מה שהיה אז, עם ועדות חקירה וכל מיני דברים. והזמינו את הרב אלבז, לפי הערכתי, בימים ההם הוא היה בערך בין 30 שנה, בערך, אני לא יודע לדייק, אבל המלחמה הזאת הייתה לפני 50 שנה, הזמינו אותו לדבר בפני חבורת קצינים, חבורת קצינים בצבא, ולשאת בפניהם דברים. לא, הוא כבר התחיל לדבר, ואז שהוא התחיל לדבר, כנראה יסודות באמונה, לא מופיעה שם כל הדרשה שלו, דיבר איתם, להתחזק, צריך לדעת ששום דבר לא נעשה סתם, והכל מושגח מלמעלה, ואין אדם נוקף אצבעו מלמטה, נגזר מלמעלה. כמו שכולנו יודעים, הדרשות שכולנו צריכים לדבר גם בעת הזאת, אין דבר שקורה סתם ככה. כל מה שקורה, הכל מלמעלה. וכשהקדוש ברוך הוא רוצה, אז הוא מעבר את העיניים, וכשהוא רוצה הוא פוקח עיניים, והכל נעשה תחת השגחתו של הקדוש ברוך הוא. תוך כדי הדברים שהוא דיבר שם, אחד הקצינים שאל אותו שאלה, תגיד, איפה היה אלוקים ביום הכיפורים? ככה הוא שאל אותו, שאלה שהטיח בו אחד הקצינים. אמר לו הרב אלבז, אני רוצה לשאול אותך, אם אני מוכיח לך עכשיו, שחור על גבי לבן, שמלחמת יום הכיפורים נצפתה לפני 100 שנה, שאמורה להיות ביום הזה, מה אתה עושה? התוכנית מסודרת, כתובה, אני אראה לך אותה שחור על גבי לבן, מה אתה עושה? אמר לו אותו קצין, אם זה קורה, אם זה נכון, אני חוזר בתשובה שלמה. כך הוא אמר לו, טוב, כל הקצינים ישבו שם ושמעו את הדברים, אמר, שמעתם? הוא חוזר בתשובה שלמה. הוציא הרב ראובן אלבז שליטה, הוציא כף בן איש חי. והוא מקריא את הבן איש חי, אני רק רוצה להקדים הקדמה. המילה יום אחד כתובה בתורה כמה פעמים. אחד, ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. אז זה אחד, מופיע יום אחד. יש לנו גם בפרשה שלנו, ותפקום, יום אחד, גם כאן יש. בתהילים יש, ימים יוצרו ולא אחד בהם. לקדוש ברוך הוא יש אחד. אומרים חז"ל על הפסוק ויהי ערב ויהי בוקר יום אחד, אומרים חז"ל זה יום הכיפורים, היום המיוחד בשנה שנקרא יום הכיפורים. ימים יוצרו, יש בשנה 365 ימים, אבל ולא, לקדוש ברוך הוא יש יום אחד. איזה יום זה? יום הכיפורים. אז יום אחד זה כינוי ליום הכיפורים. אני מקריא לכם אחרי ההקדמה הזאת את דברי הבן איש חי. ותפקום יום אחד. אומות העולם תאספנה להילחם בישראל ביום הכיפורים. אומות העולם, אומר הבן איש חי, יבואו להתאסף להילחם עם ישראל ביום הכיפורים. הוא היום המיוחד בשנה לכל רם ונישא. יום הכיפורים הוא היום המיוחד לקדוש ברוך הוא, כל רם ונישא. ומתו כל הצאן, כמעט תצלחנה מזימתן לחלות את עם ישראל. המזימה שלהם, ומתו כל הצאן, להמית את כל עם ישראל, זה המזימה שלהם, לחלות את עם ישראל. ורק זכותו של היום הקדוש הוא שהגן באדם. כותב הבן איש חי לפני יותר מ-100 שנה. זה הדבר שיגן על עם ישראל, היום הכיפורים.
הוא לא כותב איפה הבן איש חי, מביא הספר דורש טוב, הוא מביא את זה בשם הרב ראובן אלבז. אז יש לנו כאן מקור, הוא אומר שאותו קצין שמע את הדברים וחזר בתשובה שלמה. כך הוא מביא, כך מביא הרב אלבז בספר הזה, דורש טוב, סיפור מאוד מאוד יפה שקרה. חשבתי על פי זה, מחשבה שעלתה לי שקראתי זה השבוע בספר דורש טוב, אז חשבתי לעצמי, האסון שאנחנו עכשיו באירוע מתגלגל קרה בשמחת תורה. כשאתה חושב על הניסים הרבים שהיה ביום הזה, שעל פי המידע שהיום ידוע לנו, מה שלא היה ידוע, נכנסו לארץ ישראל בשמחת תורה 2,000 מחבלים. 2,000 מחבלים נכנסו לארץ ישראל ביום אחד, עם ג'יפים, עם מכוניות, והתוכניות שלהם, על פי מה שהם מספרים היום, היה להגיע לערי המרכז, להגיע לקריית גת, ולהגיע עד אשדוד, ולהגיע לתל אביב, זו התוכנית שלהם, פשוט להתפשט בכל הארץ. כשאתה מסתכל על התוכניות שלהם היום, ואתה אומר, תשמע, הודפקום יום אחד, הם הלכו ביום אחד לעשות פה מה שנקרא הפיכה, אם זה 2,000 מחבלים או 3,000 מחבלים, זה לא משנה כמה נכנסו. אבל גם אם כל מחבל לוקח אחד, אחד על אחד, יש לך 2,000 הרוגים ביום אחד או ביומיים, עם אחד על אחד. כשאתה מתגכל על גודל האסון, אסון נורא והיום, מאות אנשים, השם ירחם, למעלה מ-1,000 אנשים נהרגו ביום אחד. זה נורא והיום, אי אפשר להכיל את הצרה הזאת. אבל כשאתה מסתכל בתוך הצרה הזאת, על הנס שקרה, הנס שקרה, שאם חס וחלילה, זה היה מתרחש כמו שהם חשבו, לבוא עם כל הנשק והטילי RPG וכל מה שהם באו איתם ונכנסו, אז האסון הזה אולי נמנע בסדר גודל שהם תכננו, בגלל שזה קרה בשמחת תורה. אדרבה, כמו שאומר כאן הבן איש חי, שעיצומו של יום הכיפורים זה מה שהגן, אולי עיצומו של שמחת תורה, שהקדוש ברוך הוא אומר, יצרו עמי יום אחד, חג הסוכות כל כולו מוקדש לאומות העולם, כמו שכתוב 70 פרים. אבל חג שמיני עצרת, אומר הקדוש ברוך הוא, יצרו עמו יום אחד, יום אחד תהיו איתי. החג הזה שהיינו ביחד עם הקדוש ברוך הוא, שכל עם ישראל היה ביחד עם הקדוש ברוך הוא, ורקד בשמחת התורה, נכון שזה עיב, הידיעה שפתאום הזכות העיב על השמחה שהייתה, אבל עם כל זה אנשים שמחו בשמחת התורה, ודאי שזה הגן על עם ישראל בשעה הזאת, זה לכאורה מה שכתוב כאן בתוך הדברים האלה שמביא הבן איש חי. לאחר המפגש הזה עוסקת התורה ביעקב אבינו שחזר בחזרה לארץ ישראל, הוא חזר לארץ ישראל וגר במקום שנקרא סוכות. לאחר שהוא היה בסוכות, הוא מגיע לשכם, בשכם קורה המעשה עם דינה, כידוע לכולם, רומז לכל מה שקרה בגלות יוון, כמו שהבאנו, לא שלפתי ולא שקטתי ולא נחתי ויבוא רוגז, אומרים חזל שהחלק של דינה הוא מקביל לגלות יוון, על הפסוק הזה כך דורשים חזל. לאחר מכן בכניסה לארץ ישראל מסתלקת רחל אמנו לבית עולמה והיא מצבת קבורת רחל עד היום. זה המקום ששם קבורה רחל אמנו. כמובן שהפרשה הזאת היא פרשה שיש בה משמעויות רבות לעם ישראל, כמו שאומרים רבותינו, הרמב"ן ועוד, שכל דרכי ההתנהגות שלנו עם אומות העולם נלמדים מהפרשה הזאת. כמו שיעקב אבינו הכין את עצמו לדורון, לתפילה או למלחמה, ככה גם אנחנו שהולכים להיפגש עם אומות העולם, על דברים כאלו ואחרים, צריכים לדעת שצריכים להכין את עצמנו לדורון, לתפילה או למלחמה. וכך מביא הרמב"ן בהרחבה גדולה בפרשה ועוד מפרשים, כולם הולכים בקו הזה. הייתי רוצה לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא, שעליה בעזרת השם נתמקד בשיעור היום. הזכרנו בשבוע שעבר, שיעקב אבינו הוא ראש לגולים, כמו שאומר רבינו הרוקח בביורו להושנות בפיוט אומן ניחומה, הוא כותב שם, הושנה קהילות יעקב הושנה, שואל הרוקח רבי אליעזר מגרמייזה מרבותינו בעלי התוספות, הוא כותב, מה זה הושנה קהילות יעקב, למה דווקא יעקב? אותו דבר הוא שואל על יענך השם ביום צרה, ישגבך השם אלוקי יעקב, מה פתאום יעקב הוא מופיע בראש? גם ברשת בחוקותיי, וזכרתי את בריתי יעקב ואף את בריתי יצחק, למה יעקב מופיע בראש? אז רשי כותב, כי הוא הכי קרוב אלינו, כך כותב רשי. אומר הרוקח בכל התשובות שלו תשובה אחת. דע, כי יעקב אבינו הוא ראש לגולים. הוא הראשון שגלה. עד יעקב אבינו לא גלו. אברהם אבינו הגיע בגיל 75,
הוא בא מחוץ לארץ ישראל, הגיע לפה וחי כאן 100 שנה. יצחק אבינו לא יצא מהארץ מיום לידתו עד יום מותו. יעקב חי כאן 77 שנים, ולאחר מכן נאלץ להעתיק את מקומו לחרן, לנסוע לחרן, כמו שחז"ל אומרים, יש שזיווגם מגיע אליהם, ויש שהם הולכים אצל זיווגם. יצחק אבינו היה בארץ וזיווגו בא אליו, ויעקב אבינו נאלץ לצאת לחוץ לארץ כמצוא את זיווגו שלו. טוב, כך אומרים חז"ל. אומר הרוקח דע, כי יעקב אבינו הוא ראש לגולים. יעקב אבינו הראש לגולים, ולכן הוא אומר, תמצא כל העניינים של יעקב אבינו סובבים מסביב לגלויות. ודיברנו בשבוע שעבר, ויצא יעקב מבאר שבע, סופי תיבות ארבע, כנגד ארבעת הגלויות, חלום הסולם, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, אז הסולם עולה ויורד, מה ראה שר מלכות בבל, וראה שר מלכות מדי, וראה שר מלכות יוון, וראה שר מלכות אדום, כולם עולים ויורדים. ראה שר מלכות אדום עולה ואינו יורד, הוא נכנס ללחץ, אמר שמה, הוא אומר שמה זה לא יורד, אמר לו הקדוש ברוך הוא זה אני יוריד אותו, שנאמר, אומר הקדוש ברוך הוא, אם תגביע כנשר בין כוכבים סימקיניך, משם הורידך נאום השם, אומר הקדוש ברוך הוא, את זה אני יוריד, עד כאן הדברים. הבאנו גם כשהוא הגיע למקום שנקרא חרן, כל מה שהוא ראה זה גלויות, הנה באר בשדה, הנה בבאר ההיא השקוע הדרים וכולי, הכל סובב מסביב לבית המקדש, ביום מחרן אנחנו, מחרונו של הקדוש ברוך הוא ברחנו, כל הדברים האלה דיברנו בשבוע שעבר. בפרשת השבוע שלנו, שנקרא השבת בעזרת השם, וגם בשבת הבאה, עוסקת התורה במסתר בנושא המשיח. אם יש לנו ארבעה גלויות בפרשה הקודמת, בפרשה הזאת, מסביב לכל הנושא של הפרשיות, יש לנו משיח. רק מה? צריכים לפענח איפה זה נמצא. אבל זה נמצא בכל מקום. אני מתחיל בראש ובראשונה בזוהר, על הקבורה של רחל אמנו. היא מצבת קבורת רחל עד היום. מה זה עד היום? היא מצבת קבורת רחל, מה זה עד היום? מצבת קבורת רחל, מה זה עד היום? אומר הזוהר הקדוש, עד היום הכוונה עד לביאת משיח. המשיח שאלו אותו מתי הוא בא, מה הוא אמר? היום. מה זה היום? הוא לא בא היום. אמרו, מה זה היום? היום, בקולו תשמעו, כך מביאה הגמרא, במסכת סנהדרין. אז זה הכוונה היום. אם מצבת קבורת רחל עד עצם היום הזה, עד עצם היום, פירוש דבר עד עצם היום של מה? עד הכוונה שיבוא משיח, ואז מה יהיה? אומר הזוהר הקדוש פרשת שבוע, השכינה הקדושה ביחד עם משיח צדקנו יושבים בקבר רחל ומחכים לבוא לגאול את ישראל. ושבו בנים לגבולם, מאיפה ישובו? כולם יבואו לקבר רחל ומשם יצאו לקבל, לצאת עם המשיח. כך כותב הזוהר בפרשת השבוע. יש לנו משיח מספר אחד. משיח מספר שתיים זה הפסוק הבא. וישא ישראל, אחרי הקבורה של רחל, וישא ישראל ויתהו לו מהלה למגדל עדר. כותב התרגום יונתן בן עוזיאל. ונטל יעקב, הוא פרש למשכני מלהלה למגדל עד עדר, אתרא דמיתמן עתיד להתגלי מלכה משיחה בסוף יומיה. המקום שבו עתידים, עתיד המשיח להתגלות כשיגיע העת. זה איפה זה? מגדל עדר. אומר התרגום יונתן בן עוזיאל, מגדל עדר, תזכור את השם הזה, זה המקום הזה שם, משם יצא, יתגלה מלך המשיח במקום שנקרא מגדל עדר. כך כותב התרגום יונתן בן עוזיאל. טוב, בא הרשב"ם ואומר איפה זה מגדל עדר. אומר רשב"ם, הוא צמוד לבית לחם. צמוד לבית לחם זה מגדל עדר, הוא מביא פסוקים בספר מיכה בפרק ה', ושם כתוב מגדל עדר, אומר שם הרש"י, וגם בתרגום כתוב, הוא המקום שבו עתיד מלך המשיח להתגלות. מקום מספר שתיים שמופיע משיח. טוב, אז יש לנו כאן משיח, יש לנו עוד בעניין, שיעקב אבינו אומר לו, אני אבוא אל אדוני סעירה, הכוונה שאני אבוא, אני אפגש איתך בימות המשיח, שנאמר, ועלו מושיעים בהר ציון לשפוט את הריסה, והייתה לה השם המלוכה. גם ההפטרה, שנקרא בעזרת השם חזון עובדיה, ההפטרה גם היא מדברת על נהיה המשיח, והיה בית יעקב אש, ובית יוסף להבה, ובית עשיו לקש, והפסוק הידוע שאמר אותו החופץ חיים בזמן מלחמת העולם, שמי שיהיה בארץ ישראל ינצל מהמלחמה, שנאמר, ובהר ציון תהיה פלטה, והיה קודש. גם זה פסוק בהפטרת פרשת השבוע. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת על נקודה נוספת מבלי שאני יכול אפילו להסביר לכם מה זה. אבל אני יכול לומר רק מה שראיתי מקופיה, בלי להיכנס לעומק הדברים. בסוף הפרשה מדברת התורה על שמונה מלכים
שהם הלכו באדום לפני מלוך מלך לבני ישראל. כך אומרת התורה בפרק למדו, פסוק למד א'. ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלוך מלך לבני ישראל. והתורה מביאה פה רשימה של שמונה מלכים. הראשון הוא בלה בן באור, ואחר כך הוא נפטר, הוא מת. אחרי בלה, מלך תחתיו, יובב בן זרח, גם הוא מת. אחר כך הגיע חושם מארץ התימני, גם הוא מת. אחריו הגיע, אחרי זה הבא בתור, הגיע הדד בן בדד, הוא הבא בתור. אחרי זה הגיע המלך הבא, סמלה, אחר כך סמלה מת, מלך תחתיו, שאול מרחובות הנער. אחר כך שאול מת, מלך תחתיו, בעל חנן בן אחבור. אחריו הגיע הדר, ושם עירו פאו, ושם אשתו מיטבעל בת מטרד, בת מי זהב. אלה הפסוקים שהתורה מספרת לנו על שמות המלכים שמלכו באדום לפני מלוך מלך לבני ישראל. כל מי שקורא את הפסוקים האלה שואל את עצמו, מה זה מעניין אותנו מי מלך באדום לפני שמלך מישהו בארץ ישראל? למה זה משנה לך? מלכו שמונה, מלכו עשר, מה זה בדיוק משנה לך? איך קראו לו? ואם היה חסר מילה אחת מהשמות של המלכים האלה, מחזירים את הספר תורה לאחד. אם היה כתוב רק שאחרי שאול מרחובות הנהר, מלך חנן, בלי אחבור, אחבור אל. אתה מחזיר את הספר תורה, צריך לדעת שחנן הוא מאחבור, אבא שלו קוראים לו אחבור. מה אכפת לך קוראים לאבא שלו? ומה זה משנה לנו? היו שמונה מלכים, גם אם שנה, שמונה מלכים. מה מעניין השמות שלהם? מה זה עושה? חוץ מזה, כולם מתו. אף אחד לא נשאר חי, כולם מתו. היחידי שלא מת, קוראים לו הדר. הדר לא מת. אומרת התורה, ואם לא תכתב הדר, ושם עירו פאו, ושם אשתו מתבעל בת מטרד בת מי זהב. אף אחד אין לו אישה קודם. כולם היו רווקים. הראשון שפתאום יש לו אישה, קוראים לו הדר, יש לו אישה, ואת השם שלו. וחוץ מזה מי זהב, אומר רש"י במקום, אתה יודע מה זה מי זהב? עשיר היה, ואין זהב חשוב בעיניו לכלום. הבנת, נפל לו עונקייה זהב, הוא אפילו לא התכופף. כאילו נפל לך עשר אגורות, אתה מתכופף בעשר אגורות? אתה לא מתכופף, למה? אלא אם כן אתה דוחק את זה למקום שאתה לא צריך להתכופף, אבל באופן עקרוני, יש לך מה? אצלו שום דבר, עונקייה זהב, קילו זהב, שום דבר, שום... זה לא שיחק בעיניו שום דבר, יופי מאוד. מה זה? מה הסיפורים פה? טוב, כמובן, סודות התורה. שאלתי היום יהודי אחד, מתעסק בעולם הקבלה בהרחבה גדולה, שאלתי אותו כבוד הרב, אני יכול לדעת מה הסיפור שיש כאן, כי אני קראתי קצת חומר בילקוס הראובני ועוד כמה ספרים. אז הוא אמר לי, תשמע, חצי זוהר, חצי מהארי, חצי מרב חיים ויטל עוסקים בפסוקים האלה. כך הוא אומר. הקטע האחרון, מה שנוגע אלינו, הקטע האחרון, מדבר על ימות המשיח. זה הקטע האחרון. הדר, הכוונה כמו שכתוב, פרי עץ הדר. ונאמר, כתוב בפסוק, כתוב צדיק תמר יפרח, כארץ בלבנון ישגה. ולכן מה? אומרים רבותינו, כותב הגרו בספרא דצניעותא, הדר הכוונה למלך המשיח, לתקופת המשיח, ולכן לא מופיע בו מוות. למה? כי המצב של ובילה המוות לנצח, ומחה השם אלוקים דימה מעל כל פנים, לכן לא מופיע פה מוות. וחוץ מזה הוא אומר, הוא היחידי שיש לו אישה, כי אחד שהוא לבד, חסר לו בשלמות. מתי הוא נהיה שלם? רק אם יש לו אישה, אז הוא שלם. כאן זה תקופה של שלימוס, התקופה של שלם. יש הדר, ויש לו אישה, ויש הזהב לא נחשב לכלום בתקופה ההיא. כל זה יהיה בימת השם לימות המשיח. אז הפסוק הזה מדבר על ימות המשיח. כשאתה סובב את סביב הפרשה הזאת, ואתה מסתכל מה מונח מאחורי המסך, אתה רואה שהפרשה שלנו עוסקת בהרחבה גדולה בענייני המשיח. ולכן הייתי רוצה בעזרת השם קצת לעסוק בענייני משיח, ולדבר על זה קצת, וללמוד דבר שנמצא בפרשה, גם הוא באסתר, וללמוד אותו כהכנה לקראת ימי החנוכה הבאים עלינו לטובה. בעזרת השם, השיעור בשבוע הבא כבר יהיה לאחר הדלקת נר ראשון של חנוכה, אני מקווה שזה כבר יהיה בבית המקדש, אבל בשבוע הבא בעזרת השם כבר נהיה אחרי הדלקה, אבל בואו נראה משהו שקשור לנושא שלנו בסייעתא דשמיא. יעקב אבינו שולח לעשיו דורונות ואומר לו, תשמע, בבקשה, כה תאמרו לאדוני לעשיו, אם לבן גרתי ואיכר עדת, והיה לי שור וחמור, תון בעבד לשבחה.
אומר רש"י, עם לבן גרתי, ולא נעשיתי שר וחשוב. והיה לי שור וחמור, ולא מיטה לשמיים ומשמנה הארץ. חוץ מזה, עם לבן גרתי, ותרי"ג מצוות שמרתי. שואלים כל המפרשים כולם, שפתי חכמים, המהרש"ל, כל המפרשים כולם שואלים את אותו שאלה. דבר ראשון, מה אתה מדווח לו שתרי"ג מצוות שמרת? מהו משק דת? מה אכפת לו אם שמרת מצוות, לא שמרת מצוות? מה זה מעניין אותו? הוא מתעניין במצוות? אתה יכול להגיד לו, אתה בא לסבא שלך, אומר, סבא, אתה יודע כמה מצוות שמרתי? הסבא שלך מתרגש. עשיו זה לא מעניין אותו מצוות, מה אתה מעניין אותו? יש לו התעניינות, סוגים אחרים של התעניינות. אז מה אתה בא אליו לעניין אותו, תרי"ג מצוות שמרתי? חוץ מזה, השאלה המתבקשת היא, מה, אתה מזלזל בברכותיו של אבא? אבא אומר לך, מיטה לשמיים, אומר לו, יש קרוב, שום ברכה לא התקיימה. שום ברכה לא התקיימה. לא זה שיהיה גביר לאחיך, ולא הברכה השנייה, שום דבר לא התקיים. לא התקיים. איך אתה יכול להגיד דבר כזה על אבא שלך? אבא שלך, יצחק אבינו, מידת הגבורה, מברך אותך, ואתה אומר, חוץ מזה אתה יודע, שברכה לא חייבת להתקיים נאו על המקום. ברכה יכולה לבוא אחרי 40 שנה, אחרי 50 שנה. כשאדם מברך אותך, הברכה תחול. וחוץ מזה, אתה צריך לחכות. מה אתה אומר לו כבר? לא התקיים שום דבר. כמה זמן חלף מהברכות? קיבלת אותן בגיל 63, אתה עכשיו בן 99, זה לא פרק זמן ארוך מדי. 35 שנה חלפו, בסדר גמור. אבל מכאן לומר, הברכות לא התקיימו? איך אומר יעקב אבינו דבר כזה? כך שואלים כל המפרשים כולם. והתשובה שלהם היא תשובה יפה מאוד. הוא רוצה להרגיע את עשיו. דבר ראשון, אומר לו יעקב אבינו, שלא תחשוב שהברכה לא התקיימה כי לא קיימתי מצוות. אתה יכול להגיד, אבא בירך אותך, בתנאי שאתה תהיה יעקב אבינו. אבל אם אתה לא מקיים מצוות, אז הברכה לא תחול. אבא בירך אותך רק אם אתה צדיק כמו שהיית. אבל אם ירדת מהדרך, לא קיימת את כל המצוות כולם, אז אבא לא בירך אותך. אומר לו יעקב, לא, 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 זה לא נכון. אני תרי"ג מצוות שמרתי, לא ירדתי שום דבר. אדרבה, יש לי לפום צער האגרה. הייתי במקום של עובדי עבודה זרה, ועם כל זה נשארתי צדיק תמים, אז ודאי שתרי"ג מצוות שמרתי. אין לי שום קשר לנושא הזה. חוץ מזה, הוא בא ואומר לו עוד דבר. אתה בא אליי במה? בכוח של זכויות. מה הזכויות שיש לך? כיבוד אביהם וישיבת ארץ ישראל. אני תרי"ג מצוות שמרתי. איך שמרת תרי"ג מצוות? היית בארץ ישראל? קיבלת את אבא שלך? איך תרי"ג מצוות? אומר השפתי חכמים, פשוט מאוד, כל העוסק בתורת חטאת, כאילו הקריב חטאת. כל העוסק בתורת עולה, כאילו הקריב עולה. אנחנו לא יכולים לקיים את כל המצוות. יש מצוות שהן לנשים, יש מצוות שהן לכהנים, יש מצוות, אנחנו לא יכולים לקיים. אלא מה? כל העוסק בתורת חטאת, כאילו הקריב חטאת. כל העוסק בתורת עולה, כאילו הקריב עולה. אז אני תרי"ג מצוות שמרתי, איך? את זה שלמדתי. אז אתה לא תבוא אליי ותגיד לי, אני קיבלתי אבא. אני גם קיימתי את המצווה הזאת, בדרך שיכלתי לקיים, אני קיימתי אותה. יפה מאוד. בא כאן הכלי יקר, הוא אומר תירוץ נפלא. אמר לו יעקב אבינו, דע, אתה יודע למה הברכה לא חלה? לא בגלל שאני לא מקיים מצוות. אתה מדמיין שאני לא מקיים מצוות, אתה תוכל לבוא ולתקוף אותי. למה? כי אבא אמר לך, כאשר תריד ופרקת הוא לא. אומר, לא, קיימתי מצוות, הכל בסדר גמור, לא ירדתי כמלוא נימה. אז למה הברכה לא התקיימה? אומר לו יעקב אבינו, דע, שאבא בירך אותי, הוא היה בטוח שמי שנמצא מולו, אתה יודע מי זה? עשיו. זה מה שידע, עשיו נמצא מולו. ויוד ועשיו נמצא מולו, אז הוא בירך אותו. אז הדעת של יצחק אבינו, בשעה שהוא בירך, הראש שלו היה נתון על מי? עשיו. זה מה שהוא חשב. אני חשבתי, שזה לא משנה מי זה. היות ואני אומר כאן, ואני אומר אנוכי אשא בכורך, והוא נמצא עליי ושם את הידיים שלו על הראש שלי, אז הברכה תחול, גם אם אני יעקב, הברכה תחול. למעשה זה לא עובד. למה זה לא עובד? כי צריך לדעת על מה הבן אדם חושב בשעה שהוא מברך, על מה דעתו נתונה. והיות ואני באתי ואמרתי לו, אנוכי אשא בכורך, הוא מישש אותי וראה שהידיים שלי שעירות, אז אני אשא, אלא מה? הכל לא מתאים. יכול להיות ששרתי, הציתי פורצר חזנות, והקול שלי היה צרוד. אז הוא מה? אז הוא חשב באמת שזה עשיו, אבל עם קול צרוד. אז הוא אמר, הקול קול יעקב, זה לא הקול החזק שהיה לו, עם קול יותר חלש, אבל בעצם מי שנמצא כאן ליד, זה באמת עשיו, אז הוא ברך אותך. ולכן הברכות לא חלו, לא בגלל שיצחק אבינו, הברכות שלו לא חלות, ולא בגלל שלא קיימתי מצוות, אלא מה? שדעתו של יצחק אבינו הייתה נתונה על עשיו, והיות הייתה נתונה על עשיו, לכן הברכות חלו. עד כאן דברי השפתי חכמים, מהרש"ל ועוד, הכלי יקר, כולם הולכים בקו הזה בעזרת השם לבאר את הדברים.
אני רוצה לעמוד על נקודה נוספת. כתוב, היי לי שור וחמור. מה זה שור? אומר רש"י במקום, אומר שיחה בעל הטורים במקום, שור זה יוסף, שנאמר בכור שורו הדר לו. וחמור זה יששכר, שנאמר יששכר חמור גרם. כך כותב רש"י, כך כותב בעל הטורים, מקור הדברים בדברי מדרש. אומר בעל הטורים, ולא הזכיר מינים אחרים כמו גמל, אלא רמז ליוסף שהוא סתנו של עשיו, כמו שכתוב בחז"ל, אין עשיו נופל אלא ביד צאצאיה של רחל. ולישכר שעוסקים בתורה, לקיים מה שנאמר, הכל כל יעקב בבתי מדרש. כך מביא כאן בעל הטורים. למה הוא לא שלח גמל? למה הוא לא שלח גמל? הוא אומר לי, ושור וחמור, למה יש לו גם גמלים? הוא הרי גם שלח לעשיו גמלים. למה הוא לא אמר גמלים? אומר המשך חוכמה דבר מדהים. אומר המשך חוכמה דה. כי מאז תקופתו של אברהם אבינו, עסקו האבות הקדושים בבירור התערובת של עת של טוב ורע. למה? כי כשהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, הוא ברא אותו ישר, היה רק טוב. העץ שהוא אכל ממנו, שם היה עץ הדעת טוב ורע. האדם עצמו היה טוב בטבעו, כמו שכותב הרמב"ן, כשמש וכירח פועלי אמת, שפעולתם אמת, והם עושים את רצונו של הקדוש ברוך הוא, לא מצאנו שהשמש מחליטה יום אחד, אני יוצאת לחופשה. יוצאת לחופשה, מחר אני לא מאירה, החלטתי לקחת חל"ת. אין חל"ת. היא כבר עובדת 5,784 שנים בלי הפסקה. עובדת. הירח גם עובדים, כשמש וכירח, כותב הרמב"ן, שפועלי אמת, שפעולתם אמת, לעשות רצון קונם, הם לא משנים את מה שהקדוש ברוך הוא אמר. אז זה הציווי שנעשה. העץ הזה היה מעורב בו טוב ורע, לכן הקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תאכל מן העץ הזה. ברגע שאדם וחווה אכלו מן העץ, התערב בתוכם טוב ורע. היות והתערב בתורם גם טוב ורע, הבאנו לפני כמה שיעורים, לכן היא גם ילדה טוב ורע. מה ילדה טוב ורע? אחד זה קין, שזה רע, ואחד זה הבל, שזה טוב. כי הם אכלו מעץ הדעת טוב ורע, אז התוצאה הייתה שגם הילדים שלהם היו טוב ורע. באו האבות הקדושים והטיל עליהם הקדוש ברוך הוא לתקן את התערובת הזאת של טוב ורע. אברהם היה ראשון למתקנים. הוא הוציא ממנו את הרע. מי זה הרע שלו? זה ישמעאל. לקח את הגר המצרית והוציא ממנו את הרע. נשאר לו עם הטוב דרך שרה, נשאר לו יצחק אבינו. יצחק אבינו לקח את רבקה, נוצא ממנו הרע דרך עשיו. אז עשיו הוא כרגע הרע. יעקב הוא הטוב. יעקב אבינו יצא, אומרת הגמרא שבת, קמ"ב, מיתתו שלמה. כל הילדים, צדיקים, 12 שבטים, 12 תאומות, שיש להם כנגדם, ודינה, הכל בסדר גמור, נפלא, עד כאן הדברים שיש לנו, מיתתו שלמה. אומר יעקב אבינו לעשיו, אני תיקנתי את הבירורים, אני אין לי יותר מה לברר, אני תיקנתי אותם. לכן כתוב בחז"ל, זה זוהר, אומר הזוהר, ויצא יעקב מבאר שבע וילך הרנה, כיוון שיצא יעקב, פנה הודעה, פנה זיווה, פנה הדרה. למה פנה, למה דווקא הוא? למה אברהם אבינו לא יצא מארץ ישראל? אתה לא אומר פנה הודו, פנה זיוו. מה התשובה? התשובה היא, יעקב אבינו כבר שילם את התיקון של הבירור. הוא גמר את הבירור, כי מיתתו הייתה שלמה. אומר לו יעקב אבינו, אני אין לי יותר גמלים. אני לא מתעסק יותר גמלים, כי גמלים זה עירוב של טוב ורע. ויהי לי שור קדוש וחמור טמא. עשיתי הפרדה בין קדוש, בין טוב לרע. ויהי לי שור וחמור יש הפרדה. אבל גמל, אין לו הפרדה. למה אין לו הפרדה? כי גמל יש לו סימן אחד של טהרה וסימן אחד של טומאה. הגמל הוא לא מפריד פרסה, אבל הוא מעלה גרה. אז יש לו סימן אחד טוב, סימן אחד רע. יפה מאוד. אומר המשך חוכמה, אמר, אני אין לי גמלים. ויהי לי שור וחמור, אני גמרתי את עבודת הבירור. אתה גמל. אתה גמל, אני גמרתי עם הגמל. למה אני גמרתי עם הגמל? מסיבה פשוטה מאוד. כי אני גמרתי את עבודת הבירור. הגמל הוא תערובת של טוב ורע, הוא בדיוק כמו עץ הדעת, תערובת של עץ זה טוב ורע. אומר המשך חוכמה, דבר נפלא, כאשר יצחק אבינו רואה את הגמלים באים, הוא אומר, הנה גמלים באים, מה זה גמלים באים? אומרים חז"ל, הוא ראה שעל הגמל יושבת רבקה, ומרבקה עתידים לצאת שתי בנים, אחד קוראים לו יעקב, והשני קוראים לו עשיו, אז יהיה לו שתי אחד, סימן אחד טוב, שזה יעקב, וסימן אחד רע, שזה עשיו. אז היא אומרת, הנה גמלים באים. גם רבקה שתלד, תלד כבחינה כזאת של תערובת, של טוב ורע, יצא ממנה. מצד אחד עשיו, שהוא רע, מצד שני יעקב, שהוא טוב. אומר לו, תשמע, אני הפרדתי, אתה נשארת גמל. למה? כי הוא חזיר.
יחרסמנה חזיר מיער. מי זה החזיר מיער? מי זה? עשיו, הוא החזיר מיער. כמו הגמל שיש לו סימן טהרה אחד, הוא מעלה גרה ולא מפריס פרסה. אצל החזיר מה הוא? מפריס פרסה ולא מעלה גרה. אז גם אתה תערובת של טוב ורע. אתה נשארת עם הטוב ורע, כמו שהיה קודם דרך קין והבל, דרך חטא אדם הראשון. אני גמרתי את הפירוד, אני סידרתי את ההפרשות, לכן והי לי שור וחמור, הפרדה מוחלטת. דברי המשך חוכמה בפרשת השבוע. טוב, אחרי שלמדנו את זה, בואו נלך בשותכם לעוד נקודה אחת. בא ספר עמודי הוד ושואל, מה זה והי לי שור וחמור? מה הוא מציין לו? יוסף ויששכר, מה הוא בא להגיד לו? אומר הספר עמודי הוד, יסוד נפלא. כשאתה הולך להילחם עם בן אדם, אתה צריך לדעת מה המעלות הרוחניות שלו ומה החסרונות הרוחניים שלו. זה מה שאתה צריך למדוד. לכן כשאתה בא להילחם עם עשיו, הוא בחן מה יש לו, מה הוא מוכר, מה יש לו למכור ומה יש לו לאבד. יש לו שתי מצוות. מה יש לו? כיבוד אב ואם וארץ ישראל. זה המצוות שיש בו. מה אין לו? אומרת הגמרא, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף. אומר המדרש בראשית רבה, פרשה ס"ג, חוזר עשיו מן השדה והוא עייף, היה ילד בן 15, חוזר הביתה אחרי הלוויה של אברהם אבינו, ממה הוא עייף? אומרים חז"ל, באותו יום הרג את נמרוד, וחוץ מזה שהוא הרג את נמרוד, הוא גם בא נערה מורסה. זה שני דברים שכתוב במדרש. הגמרא מוסיפה על זה עוד שלושה דברים. כפר בעיקר, כפר בזכיית המתים, הוא ביזה את הבכורה. זה כבר החלק בבית. בשדה הוא עשה שתי דברים. מה עשה? הרג את הנפש, כמו אומרת הגמרא, ובא נערה מורסה. איפה? ויבוא עשיו מן השדה, והוא עייף. הנערה מורסה נאמר, כי בשדה מצאה, ועל העניין של הריגת הנפש כתוב, עייפה נפשי להורגים. אז זה מה שמצאנו כאן, אלה הדברים שאומר המדרש. יפה מאוד. אומר הספר עמודי הוד, יוצא ששתי עבירות החמורות של עשיו, מה הן? גילוי עריות, אחד, ושתיים, שפיכות דמים. אמר לו, תשמע, ויהי לי שור, זה יוסף. יוסף הוא הקונטרה כנגד העבירות שלך. למה קונטרה? כי יוסף הצדיק הוא השלמות בשתי המידות האלה. למה השלמות? כיוון שיוסף עמד בניסיון אשת פוטיפר ועמד בגבורה. יוסף הוא מידת היסוד. יוסף הוא היסוד לכל מידת הקדושה. אז הוא עמד בניסיון הזה. אם הוא עמד בניסיון הזה, אז הוא נגד הגילוי הראיות שלך. חוץ מזה, אתה המגרעה שלך שאתה שופך דמים. יוסף הצדיק דאג אוכל לכל העולם כולו, הוא המשביר. הוא דאג שאנשים יחיו, האוכל לעולם בא דרך מי? דרך יוסף הצדיק, אז הוא ההפך שפיכות דמים. אז זה החלק שלו. והיה לי חמור, יששכר חמור גרם, הוא כל הזמן לומד. מה הוא עושה? הוא כל הזמן מתעסק ברוחניות, מה אתה עושה? כל היום מתעסק בגשמיות, אז הוא ההפך שלך. אתה מתעסק כל היום בגשמיות והוא ברוחניות. והיה לי שור וחמור, שני הדברים האלה, אלה שני הדברים שבאים במקום החלק של עשיו הרע. יפה מאוד, עד כאן הדברים שאומר הספר עמודי הוד בסייעתא דשמיא. לאחר ההקדמה הזאת, בעזרת השם, נותחל לעזרת השם להתחיל לבנות את הרעיון. והיה לי שור וחמור. מה זה שור וחמור? שלוש דעות בחז"ל. אחד אמר, יוסף ויששכר, שנאמר בכור שורו הדר לו, זה לגבי השור, זה יוסף, ונאמר גם, יששכר חמור גרם, זה לגבי יששכר, זה החלק הבא. אחד אמר, שור זה משוח מלחמה, וחמור זה משיח בן דוד. משיח בן דוד, שנאמר, אני ורוכב על חמור. פסוק בספר זכריה. אז שור זה משוח מלחמה, וחמור הכוונה זה משיח בן דוד. אותו דבר מופיע במדרש תחילת פרשת בראשית, אומר המדרש, משלחי הרגל, השור והחמור, השור הוא משיח בן יוסף, והחמור הוא משיח בן דוד. אלה הדברים שמביאים רבותינו שלוש דעות. אני רוצה ברשותכם להיכנס לנושא בסייעתא דשמיא ולהבין אותו. כדי לתת את התרכיז, את הכותרת, אם לומר כך, של הרעיון, מופיע בזוהר הקדוש, בפרשת כי תצא, אותו דבר מופיע גם בפרשת השבוע שלנו, פרשת וישלח, בכל המקומות זה תחת אותו סלוגן. הכותרת של המאמר אומרת כך, לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו. כך אומרת התורה בפרשת כי תצא. למה? למה? צער בעלי חיים. כך כותב החינוך. מה צער בעלי חיים? הוא אומר, א' כל השור יש הרבה יותר כוח, הוא הולך יותר מהר, והחמור הוא קצת עייף יותר, אז הוא הולך יותר לאט.
זה לא מסתדר, או שתי שברים, או שתי סוסים, אז תשתמש, אחד שהוא תרוק, אז יש לו כוח עצום, זה לא תחרותי, אז יש לו צער. השור הולך מהר, והחמור מושך אותו אחורה, והחמור אין לו כוח לצחוב קדימה, אז זה צער. אלה הדברים שאומר החינוך. דעת זקנים בעלי התוספות, אומר לו, השור אוכל כל הזמן. למה? הוא מעלה גרה. אחד שמעלה גרה, הוא משלומסטיק. הוא כל הזמן אוכל. מגיע למאיים, הוא מעלה את זה עוד פעם, ושוב פעם אוכל, וחוזר בחזרה, עוד פעם אוכל, הוא תוכן את זה, תוכן, תוכן. אני אף פעם לא מבין למה הם כל כך שמנות, הפרות האלה. אבל בכל אופן, אם הם לא אוכלות, רק ממחזרות כל הזמן, אוכלות, מחזירות, מחזירות, טוב. החמור הולך לידו, אומר הדס קיינים, הולך לידו, הוא רואה, הוא אוכל כל הזמן. הוא רואה, הבחור הזה אוכל כל הזמן, אומר, מה הולך פה? זה יש לו אוכל בלי הפסקה. הוא אומר, אני רעב כמו חמור, תביא משהו לאכול, הוא אומר. הוא מסתכל על זה של ידו, הוא אוכל כל הזמן. הוא אומר, בטח בצד ההוא יש אוכל. עוד מעט יעשו סיבוב, יחזרו בחזרה, אז אני אהיה בצד של האוכל, והוא יהיה בצד של אוכל, יתחלף על זה. עושים סיבוב, נדה. אין שום דבר בצד שלו. הוא אומר, זה ממשיך לאכול. איך אומר, מזל של חמור. תראה מה, לא הולך שום דבר. אז זה צער בעלי חיים, הוא רואה זה אוכל כל הזמן, וזה לא. אומרת התורה, לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. ושם החינוך כותב, ומכאן לדעת שלא לצרף שני בני אדם שלא מתאימים אחד לשני. ואתם מתאימים, אל תחיים אותם, זה צער בעלי חיים, למרות שזה לא בעלי חיים, זה בני אדם, אבל אל תצרף שתיים שלא מתאימים בעבודה. אתה שם אחד רגוע עם אחד הזבנים באותו חדר, זה לא מסתדר, תשתדל לפרז אותם שלא יהיה. שים שתיים טובים ושתיים הזבנים, שיהיה להם מה שנקרא אקשים בעבודה. טוב? עד כאן דברי החינוך. רבותיי, כותב לנו הזוהר הקדוש, לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. יש שור דקדושה וחמור דקדושה. וכנגדו שור בתומעה וחמור בתומעה. זה הסלוגן, זה הכותרת שנותן הזוהר הקדוש. טוב, נפלא. אז בואו נתחיל לפענח את החיבור. כותב בעל התורים בפרשת השבוע, ויהי לי שור וחמור. כותב בעל התורים, בואו נקרא את השורה בפנים. ויהי לי שור וחמור, ויהי לי, שיתחברו אתה השור והחמור, אוי ואבוי, אם השור והחמור יתחברו ביחד, כלומר, התמה והטהור יחדיו, זוהר פרשת קדושים. אוי ואבוי יהיה, כאשר השור והחמור יתאחדו ביחד. זה הכוונה לשור דתומעה. בואו ננסה להתחיל לפענח את דברי הזוהר הקדוש, על פי מה שמצאתי באין ספור ספרים, אני אפשר לפורטם כי רבים הם. זה זוהר, זה ארי הקדוש, ילקוט הראובני, גאון מווילנה, נחלת דוד של רב דוד טבל, הספר של רב דוד כהן, ועוד כהנה וכהנה ספרים, ימי אליהו, ועוד כל מיני ספרים שמצאתי שמדברים על זה, כולם בכיוון אחד הולכים לבאר את הדברים. לא נספיק הכל היום, אבל לפחות נציב את היסודות, ואולי יהיה לנו את ההמשך בשבוע הבא. בואו נראה בסייעתא דשמיא. שור זה יוסף. איפה יוסף נקרא שור? הפסוק מציין. מה הוא מציין? חור שורה אדר לו, וקרני רעים קרניו. איפה זה מופיע? בפרשת וזאת הברכה, כאשר משה רבינו מברך את יוסף, אז הוא מברך על יוסף אמר, מברך את השם ארצו, ממגד וממגד, בסוף הוא מושב, בחור שורה אדר לו, וקרני רעים קרניו, בהם רבות אלפיים, והם אלפי מנשה. זה השורה העליונה, זה השורה האחרונה, וזה השורה הראשונה בעמוד. יופי. אז זה הברכה של בחור שורה אדר לו, שם זה מופיע. טוב, נפלא ביותר. רבותיי, שור לא נמצא שם פעם ראשונה לגבי יוסף. הפעם הראשונה שמופיע שור לגבי יוסף, מופיע בפרשת ויחי. כאשר יעקב אבינו נוזב בשמעון ולוי, מה הוא אומר להם? שמעון ולוי אחים כלי חמאס מכורותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחת כבודי, כי באפם הרגו איש, וברצונם יקרו שור. כותב לנו כאן רש"י, וברצונם יקרו שור, רצו לעקור את יוסף, שנקרא שור, שנאמר בחור שורו אדר לו. אז יוסף נקרא שור, עוד בפרשת ויחי. יפה מאוד. יוסף נקרא שור, איפה? במקום נוסף. מה המקום הנוסף? כאשר משה רבינו הולך לחפש את עצמות יוסף, כמו שנאמר, ומשה ויקח משה את עצמות יוסף אמו, כי השביעה השביעה את בני ישראל אמו, פקוד יבקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה איתכם. הוא מצווה אותו להביא בחזרה את העצמות.
משה רבינו, כך כתוב בחז"ל בפרשת וזאת הברכה, שלושה ימים הלך לחפש את הקבר של יוסף הצדיק, ולא מצא. עד שפגשה בו סגולה. מי זו סגולה? סרח בת אשר. סגולה, יש בית עלמין על שמה. לא פגשה בו סגולה. פגשה בו סגולה, ושאלה אותו, למה עיניך טרוטות? היא שואלת משה רבינו, למה העיניים שלך אדומות? אמר, הלכתי לחפש את הקבר של יוסף, ולא מצאתי. מצאתי של ראובן ושל שמעון ושל לוי, מצאתי את כולם, ואת הקבר שלו לא מצאתי. אמר לה, מה את מחפשת? אומרת לו סרח. מה אתה מחפש? יוסף קבור בנילוס, הוא לא קבור באדמה בכלל. ברגע שהוא נפטר, באו המצרים, לקחו אותו, שמו אותו בארון, וישב בארון במצרים, לקחו את הארון, שמו אותו בארון עופרת, זרקו אותו בתוך הנילוס, וזהו, אמרו, אף אחד לא ימצא אותו, ולא יצאו ממצרים. זו הייתה התוכנית שלהם. איפה הוא קבור? מראה לו סרח בת אשר, הנה כאן, זה המקום. עמד משה, כך מופיע במדרש פרשת בשלח, עמד משה על דת הנילוס, ואמר יוסף יוסף, הגיע הזמן גאולתנו, אם אתה יוצא טוב, ואם לא, אנחנו משחררים. אני אומר, אני אין לי בלוני חמצן, להיכנס להוציא אותך מלמטה, וגם אין לי מתנדבים של זקה פה. אני לא יכול להוציא אותך. לא יכול להוציא אותך, בבקשה, תצא לבד. אם אתה לא יוצא, אנחנו נקועים מהשבועה שלך. זה מדרש אחד. מדרש שני כתוב, שהוא הלך והראה לו, פה הוא קבור, הוא אמר, יוסף יוסף צא, והוא לא יצא. הוא אמר למיכה, שילך לחנות של טמבור, ויביא לו טס של מתכת עם מסמר. הוא כתב עליו, עלי שור, עלי שור, כך הוא כתב, וזרק את זה בתוך הנילות. ברגע שזה שקע, עלה ובזבץ ארונו של יוסף. יוצא שיוסף נקרא בשם שור. יוסף הוא שור, הוא שור דה קדושה. זה החלק של השור של קדושה שעליו מדבר הזוהר הקדוש. לעומתו, יש חמור דה קדושה. איזה חמור דה קדושה? כותב רבינו בחיי, הפעם הראשונה שמופיע חמור בתורה, איפה מופיע? אברהם אבינו. אברהם אבינו הולך לעקדה והוא חובש את חמורו. יפה מאוד. החמור הראשון מופיע אצל אברהם אבינו. אומרים חז"ל פרקי דרב אליעזר. הוא החמור בן האתון שנברא ערב שבת בין השמשות. החמור הזה הוא בן של האתון שנברא בערב שבת בין השמשות. הוא ייחוס. החמור הוא בן האתון שנברא בערב שבת בין השמשות. וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו. הוא החמור שרחם עליו משה רבינו להוציא את עם ישראל ממצרים, פרק דרב לזה, פרק למד א'. והוא החמור שבעזרת השם יבוא משיח צדקנו, הוא ירכב על החמור הזה, שנאמר אני ורוכב על חמור. בן פורת יוסף זה חמור, כמה אלפי שנים החמור הזה עומד, בסייעתא דשמיא. טוב, נפלא ביותר, הקדוש ברוך הוא בירך אותו בריחוץ יומים ושונים, בעזרת השם בריא החמור הזה. עד שיבוא משיח צדקנו, אני ורוכב על חמור. בא מהר"ל בגבורות השם בפרק כ"ט ושואל, לא, מה הסיפור הזה? אברום, מוישה משיח, מה יש כאן? מה זה הסיפור הזה? אומר, חוץ מזה, מה פירוש דבר? אני רוכב על חמור, מה מונח כאן? אומר, פשוט מאוד, לא הכוונה רוכב על חמור. זה משה רבינו כתוב וירכיבם על החמור. אברהם אבינו גם כן ויחבוש את חמורו. אבל המשמעות של שלושת אלה שהם הכניעו את החומר, הם שלטו על החומר, זה הכוונה, ויחבוש את חמורו, רחב על החמור, אני ורוכב על חמור. היום כל העולם הוא חומרי, כל העולם רודף אחרי החומר, זה הדבר שמניע את העולם, חומריות. בעזרת השם יבוא משיח צדקנו, יהיה אני ורוכב על חמור, יהיה אני בכסף, אבל עשיר בתורה. בימים האלה לא יעניין את אף אחד כסף, כמו שכתוב, בת מטרד, בת מי זהב, מה זה? בימים ההם זהב לא נכנס לכלום, זה לא מעניין את אף אחד. אם יבוא עכשיו מישהו ויגיד לך, בוא עכשיו, בוא אתן לך בחוץ, תעזור לי לסחוב ספסל, אתן לך 5,000 שקל. אני בטוח שאני נשאר לבד פה. נכון? 5,000 שקל לסחוב ספסל? אתם כולם ירוצו החוצה לתפוס את זה. יבוא משיח, יגיד לך, בוא, 10,000 שקל סחוב ספסל, אומר, תעזוב אותי, מה זה 10,000 שקל? מיליון שקל אני לא יוצא החוצה, לא מעניין אותך. זה כמו שאתה לא מתכופף לאגורה, אתה לא תתכופף לעתיד לבוא, אתה לא תעזוב את בית המדרש, כי התורה תהיה כל כך חשובה. אומר, היום החומר מעניין, לעתיד לבוא החומר לא יעניין בכלל, זה לא יהיה לך עיסוק בכלל בנושא הזה של החומר. שלושה אלה כבשו את החומר, החומר היה תחתיהם, אברהם אבינו רכב על חמורו, משה רבינו הרכיב את אשתו על החמור, והמשיח בעזרת השם אני ורוכב על חמור. אלה הדברים שיש לנו כאן. אז החמור שמופיע פעם ראשונה, מופיע אצל אברהם אבינו. בא הספר ילקוט הראובני, בפרשת השבוע שלנו, ואומר, יששכר חמור גרם. חמור מלא,
חמור חסר זה חטא ממרש. פטר חמור שמופיע בתורה בפרשת קדש כתוב חטא ממרש, בלי וב. יש חמור עם וב. חמור בלי וב גימטריה שלו 248. גימטריה של אברהם. אברהם הוא 248. החמור אברהם. החמור לקדושה הוא אברהם אבינו. הוא החמור, הוא הכניע את החומריות. זה החלק שלו בהכנעת החומריות. לפני שאברהם התגייר, לפני שאברהם נימול, הוא היה חסר לו חמש איברים שלא הייתה בהם שליטה. מה לא היה לו שליטה? עיניים, אוזניים, ואומרים חז"ל, והמקום של הברית. זה לא היה לו שליטה. אחרי זה הוא קיבל שליטה על כל האיברים האלה, אז הוא קיבל שליטה על עוד חמישה איברים. כך כתוב. באותו רגע שהוא קיבל שליטה על עוד חמישה איברים, קוראים לו אברהם. לפני זה איך קראו לו? אברהם. כמה זה אברהם בגימטריה? 243. זה גימטריה של גרם. יששכר חמור גרם, יששכר חמור גרם. גרם זה אברהם אבינו לפני הברית, וחמור 248 זה אברהם אבינו אחרי הברית. אז זה מה שכתוב כאן, אברהם אבינו הוא נחשב בחינת חמור. לאחר אברהם אבינו שהוא חמור, המושג חמור הוא מגיע ליששכר. יששכר הוא נקרא בשם חמור. יששכר חמור גרם. כך אומרת התורה בפרשת ויחי, כאשר יעקב אבינו מברך את יששכר, הוא אומר לו, יששכר חמור גרם, רובץ בין המשפטיים. מה זה יששכר חמור גרם? אומרים חז"ל, שם במדרש, על הפסוק הזה, אומרים חז"ל, אל תקרי יששכר חמור גרם, אלא יששכר חמור גרם. שם באמת כתוב, חמור חטא ממרש, בלי וב. בלי וב. ואתם שבו לכם פה עם החמור, כתוב עם וב. כאן כתוב בלי וב. חמור של אברהם אבינו, זה החמור. חמור גרם, אומר המדרש. מה זה חמור גרם? חמור גרם שנולד יששכר. איך חמור גרם שנולד יששכר? היות ולאימנו נתת דודאים לרחל, ועזבות זה שנתן את הדודאים לרחל, לכן אמרה, לכן הלילה הזה יהיה יעקב אבינו באוהל שלך. ברגע שיעקב אבינו בא מן השדה, החמור של יעקב אבינו נער. בדרך כלל החמור שלו לא נוהר, יעקב אבינו מגיע, יורד מהחמור ונכנס הביתה לאוהל של רחל, כי שם הייתה השראת השכינה, לשם הוא נכנס. הוא מגיע, פתאום החמור שלו נוהר. מי שמע את זה? שמע את זה לאה, רחל לא שמע את זה. אז לאה יצא לקראתו ואמר לו, אליי תבוא, כי שכור שרתיך בדודאי בני. אומר אמר זו במקום, מזה שרחל לא שמע ולאה שמע, הבין יעקב אבינו שאם החמור נער, ובדרך כלל הוא לא נוהר, לא קורה דבר כזה שהוא נוהר, פתאום הוא נער, ומי יצא לקראתו? לאימנו, סימן שהקדוש ברוך הוא סידר שהחמור יעשה נעירה, ומי שתשמע את זה זאת תהיה לאה, ואז היא תצא לקראתו כדי שהלילה הזה ייוולד יששכר. אמר יעקב אבינו, יששכר חמור גרם. החמור בנעירה שלו הוא גרם שיוולד יששכר. טוב, עד כאן הדברים, נפלא ביותר. בא אמר זו במקום, ואומר, הזה יסוד כל כך יפה בסייעתא דשמיא. תשמעו. הוא אומר, מזה שלאה שמע ורחל לא שמע, תבין שהקדוש ברוך הוא רצה שבאמת הלילה הזה יעקב אבינו יהיה אצל לאה. איפה מצאנו את זה? גמרא מסכת תענית דף כ"א, אומרת הגמרא. אילפא ורבי יוחנן דחיקא לאומילתא. אילפא ורבי יוחנן הגיעו לקשיי פרנסה, היה להם קשה בפרנסה. היות והיה להם קשה בפרנסה, הם החליטו שהם הולכים לעבוד. טוב, יצאו לדרך, לקחו תרמיל, והם הולכים לעבוד. איפה הולכים לעבוד? אני לא יודע, אבל הלכו לעבוד. באמצע הדרך הם רצו לסעוד סעודה. ראו איזה כותל, התיישבו תחתיו, נטלו ידיים ואכלו סעודה. אומרת הגמרא, היה שם שני מלאכים מאחורה, אומר מלאך אחד לשני, בוא נזרוק עליהם את הכותל הזה. נזרוק אותם, נהרוג אותם. אומר לו, למה? מה קרה? אמר לו, מפני שעוזבים חיי עולם והולכים לעסוק בחיי שעה. עוזבים חיי עולם, מתעסקים בחיי שעה. רבי יוחנן שמע, אומרת הגמרא, אילפא לא שמע. רבי יוחנן שמע את הדברים של המלאכים, ורבי יוחנן לא. אומר לו מלאך אחד לשני, עזוב, אל תיגע בהם. אחד מהם עתיד להיות ראש ישיבה גדול. אל תיגע, אחד יש לו עתיד מזהיר להיות הראש ישיבה של עם ישראל. מי שמע? רבי יוחנן שמע, אילפא לא שמע. שואל רבי יוחנן את אילפא, אומר, תגיד, שמעת משהו? שמעת משהו? אומר לו, לא, לא שמעתי כלום. אומר לו, שמעת מישהו מדבר? אומר לו, לא, למה אתה? אתה בסדר? אומר לו. מה תלכות פה? תראה, כברות פה, מה איזה מי שמעת? אתה שומע פה שום דבר, מה קרה לך? אומר, טוב, טוב, סליחה, אני חושב שיכול להיות שבאמת אני קצת
הייתי הרהרתי, בסדר גמור, הכל טוב. אומר רבי יוחנן, מזה שאני שמעתי ואילפה לא שמע, סימן שמה? שההודעה הייתה בשבילי, שאני אשמע. הוא גומר לברך ברכת המזון, אומר לאילפה, אילפה שלום. אומר, לאיפה אתה הולך? אומר, אני חוזר הביתה. אומר, מה קרה? החלטתי, שיניתי דעתי, חוזר הביתה. רבי יוחנן חזר ואילפה הלך. ורבי יוחנן התמנה להיות נשיא ליד ראש ישיבה. יוצא, אומר המארזו, מזה שאתה רואה שאחד שומע ואחד לא שומע, סימן שהשמיעה נוגעת אליו. מזה שלאה שמעה את הנעירה של החמור, ורחל לא שמעה, סימן שמה? סימן שזה היה הזמנה שתבוא לקבל את פניו של יעקב אבינו. אז מזה יששכר חמור גרם. עד כאן הדברים שיש לנו בסייעתא דשמיא מדברי חז"ל הקדושים האלה. טוב, אחרי שלמדנו את זה, למדנו שהיסוד של חמור דקדושה, אברהם אבינו הראשון, הבא בתור אחריו הוא יששכר. באים חז"ל ושואלים, ולמה נמשל יששכר דווקא לחמור? יששכר הוא עמוד התורה, למה הוא נמשל דווקא לחמור? אומר המדרש, לפי שהחמור טוען את המסע, כך יששכר טוען את התורה. יששכר, כמו שחמור לוקח מסעות, ככה יששכר לוקח על עצמו מסע. בא הזוהר, בחלק א' עמוד רמ"ב, ושואל, שכר חמור גרם, למה חמור? למה הוא חמור? למה לא סוס? אם אתה מדבר על מישהו שסוחב, הסוס סוחב הרבה יותר מהחמור. יש הרבה, נכון? אתה אומר, אתה לא אומר, יש לו 200 כוחות חמור. מה אתה אומר? יש לו 200 כוחות סוס, פירוש דבר, שהכוח היותר חזק הוא כוח של סוס. אז למה אתה אומר, יששכר חמור גרם? תגיד, יששכר סוס גרם. ואם אתה מדבר על כוח הסחיבה, הסחיבה של סוס הרבה יותר חזקה. אומר הזוהר, החמור נושא את מסעו ולא בועד בבעליו. הסוס, שאתה בא לטפל בו, פתאום יכול לתת לך ביתה כמו שצריך, למרות שאתה בעל הבית שלו. אין לו סנטימנטים לבעל הבית. אם הוא מחליט, לא סתם קוראים לזה חמור ערבי, הם בועטים בלי סיבה. בועטים, סתם ביתה, מה אתה בועט? מה קרה? מה עשיתי לך? באתי לתת לך לאכול. מה אתה בועט? הוא בועט. החמור עדין, הוא לא בועט. ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעלה. והחמור הוא בסדר, אתה בא לתת לו לאכול, לא נותן לך ביתה, הוא בחור רגוע. חוץ מזה הוא אומר, אינו כשאר מעלי חיים, אין בו גסות הרוח, ואינו מחפש מקום לשכב במקום מסודר לשינה. הוא לא צריך לישון, מיטה פיליפ אוסטרופדי, לשים לו מזרונים, להימתח, איפה שאתה שר מושך המרקס, הבחור אומר קריאת שמע ויושן. אין לו שום בעיות בעמידה, בשכיבה, בישיבה, יש עליו חבילות, אין עליו חבילות, הסוס לא נרדם אם הוא רתום לכרכרה, אם הוא רתום לעגלה, הוא לא נרדם. אתה רוצה שהוא ישן? צריכים לשחרר אותו, שחררת את הקשירה, הסוס יוצא, מבסוט מהחיים, עושה ריקוד קצר, ואחרי זה הולך לישון. החמור, אתה יכול לשים עליו חבילות, ולישון טוב, הוא יושב מוך השם בישיבה, ולכן מוך השם אנחנו נדמינו לחמור בשיעורים, ונרדמים עם הבגדים, עם ה... בשינה, בשיעור, כרגיל, אין לנו בעיות עם זה. אנחנו לא צריכים להשתחרר. יושנים ככה ברצף, ברוך השם, אז רבי חנניה בן עקשיא. בכל אופן, למדנו מכאן את היסוד הגדול של חמור. הוא לא צריך לפרוק את העול, הוא יושן עם זה, זה יששכר. הוא לא צריך לישון, לא לעלות על המיטה, הוא יושן באיפה שאתה שם אותו, לכן ככה יששכר. ואינו דואג לכבוד עצמו, אלא לכבודו של הקדוש ברוך הוא. בין המשפטיים, אומר הזוהר, ועל הארץ תישן, וחיי צער תחיה, ובתרה אתה עמל. למדנו מכאן, רבותיי, שיש לנו שתי כוחות. כוח של שור דקדושה, מי זה? יוסף הצדיק. וסוח של חמור של קדושה, מי זה? מתחיל באברהם, ונגמר ביששכר. אותו דבר אומרת הגמרא, במסכת בבא קמא, אומרת הגמרא, משלחי הרגל, השור והחמור, כל העוסק בתורה ובגמילות חסדים, זוכה לנחלת שני שבטים. למי זה השני שבטים? הכוונה לנחלת יששכר ונחלת יוסף, שני נחלות. למה? כי זוכה לטוירו וגמילות חסודים. טוירו זה מי זה? זה יששכר. וגמילות חסודים מי זה? זה יוסף שפרנס את כל העולם כולו. אז זה פירוש דבר משלחי הרגל, השור והחמור. טוב, עד כאן החלק של חמור ושור דקדושה. אנחנו עוברים עכשיו לחלק השני, שור וחמור דטומאה. מה זה שור וחמור דטומאה? אני אומר שוב, ליקטתי מהרבה ספרים. זוהי הפרשת כי תצא, לא תחרוש בשור וחמור אכזב. ארי הקדוש, מגלה עמוקות אופן עין א', מופיע בספר שם ישמואל, שנת תרע"ג, עין ד', עין ו',
הגאון מבילה בספר דצניותה, נחלת דוד לרב דובי טבל, חמודי יצחק, מנחת אליהו, כולם מדברים על זה, פשוט לקחתי מכל אחד קצת, אז אני לא אגיד לכם זה מפה וזה מפה, נתתי לכם ואני אתן לכם את הכל בסייעתא דשמיא. כותב ילקוט הראובני בפרשת השבוע, יש גם זוהר, אבל אני לא רוצה להיכנס לזוהר הזה פרשת שבוע. הזוהר כותב ששמעון ולוי הלכו להילחם כנגד שכם בן חמור, כי הוא חרש בשור וחמור יחדיו. טוב, נשאיר את זה בצד, מי שרצה יעיין בזוהר פרשת השבוע, מבלי להיכנס לסוגיה הזאת, לסוגיה שצריכה קצת ביור. טוב, נפלא. כותב הילקוט הראובני, והיה לי שור וחמור, צאן ועבד לשפחה, איתה בעשרה מאמרות לרמה מפנו. בקדושה יש שור בצד שמאל. איפה יחזקאל הנביא ראה? במחזה שלו. פני השור משמאל לארבעתם. פני השור נמצא במרכבה, בכיסא הכבוד, מצד שמאל. יפה מאוד. וכן הוא בשמאל, דאבי קדושה. וכנגדו בסתרא אחרא יש שור המועד, שמרחיקים ממנו כמלוא עיניו. יש שור שנוגח, הוא השור של הטומאה. כי עשיו הוא שור המועד. עשיו זה השור של הטומאה. למה? אומר פשוט מאוד. אם תיקח את המילה שור בגימטריה, 306. 506. שין ברי זה 500. בוו זה 6. 506. אם תיקח את המילה עשיו במלואו, כותב הילקוט הראובני, עין כותבים עין יוד נון סופית, 130. אחרי זה שין, שין יוד נון, זה 360. 360 ועוד 130, כמה הגעת? 490. וו זה וו א' וו, זה עוד כמה? עוד 13, כמה הגעת כבר? 503. תוסיף שלוש אותיות של המילה עשיו, 506. שור בתומה זה השור של עשיו. יפה מאוד. וזהו החלק של עשיו, והוא כנגד יצחק. אם יש לך חמור דקדושה, זה אברהם, יש לך שור בחלק הזה הוא יצחק, כי יצחק מסמל את מידת הגבורה, והשור הוא חלק של הגבורה. וזהו הסוד ששלח לו ואי לי שור וחמור, אברהם בגימטריה חמור, וכנגדו בקליפה חמור. מה זה החמור? חמור מזיק, והוא ישמעאל. אומר הילקוט הראובני, כי ישמעאל נקרא חמור, אמה דומה לחמור. למה? לפי שישמעאל הוא ממצרים. למה? בגלל שהגר היה, כמו שכתוב בתורה, ואמר לו, הנה הגר שפחתי, שפחת שרי אישה מצרית, ולשרי אישה מצרית הוא שמה הגר, הוא לקח אותה מצרים, שייכים למה? לבשר חמורים בשרם. חוץ מזה, שישמעאל לקח לו אישה, אמא שלו לקחה לו אישה, מארץ מצרים. אז הוא שייך למצרים. מצרים נאמר עליהם, בשר חמורים בשרם. אז ישמעאל מה נקרא? בשם חמור. לכן אמר לו אבא שלו, ואתם שבו לכם פה עם החמור, כי אתה חמור. זה הכל, האמא שלך היא חמורה, ובאת ממדינה של חמורים, ואשתך עתידה היא חמורים. אז הם אלה, הכל חמורים, נפלא ביותר. ואברהם קודם שנתגייר נקרא גרם, ואחר שנתגייר נקרא חמור, שהוא ריש ממחד, זה הסוד של חמור דקדושה, ילקוט הראובני. ודע, כי כמו שיש חמור בקדושה, זה יששכר ואברהם, כך יש בקליפה חמור המזיק. חמור המזיק, איפה מצאת חמור המזיק חוץ מחמור לובי? חמורים לובים כתוב שהם מסוכנים, הם נותנים ביתות, זה חמור לבן, זה חמור מסוכן. אז למה למה? הוא אומר איזה חמור מזיק? זהו שאמר רבי עקיבא, מי ייתן לי תלמיד חכם ואנשכנו, כחמור, איזה חמור? אומר, זה חמור המזיק. כמו שיש שור המזיק, והוא אי סוף, יש גם חמור המזיק, זה המידה של ישמעאל. הרי לך, ששור וחמור זה ימין ושמאל. השור הוא שמאל, והחמור הוא ימין. השור הוא שמאל, זה גבורה, זה דין, והימין הוא חסד. זה המידה שיש לנו, מידת החסד. עד כאן הדברים. למדנו מכאן, שכמו שיש לנו שור דקדושה, יש לנו שור דתומה, והוא עשיו. כמו שיש לנו חמור דקדושה, אברהם וישכר, יש לנו חמור דתומה, וזה ישמעאל. עד כאן הדברים, שהוא הקדמה לקראת ההסבר של שור דקדושה וחמור דקדושה, ושור דתומה, ביחד עם שור דתומה. טוב, עד כאן הדברים. רבותיי, בוא נלך לנקודה אחת, בעזרת השם, להבין נקודה נוספת. כדי להבין את הנקודה הנוספת, התורה אוסרת לנו לחרוש בשור וחמור יחדיו. מה שהתורה אוסרת לחרוש בשור וחמור יחדיו, זה רק שור וחמור שזה טומאה. עשיו ביחד עם ישמעאל זה סכנה לעולם. אבל שור וחמור יוסף וישכר זה לא סכנה לעולם, זה תיקון לעולם. משלחי הרגל השור והחמור זה תורה עם גמילות חסדים. ישכר הוא תורה ויוסף הוא מילות חסדים, זה הכי טוב.
תיתן אמס ליעקב, חסד לאברום, תוירו, וגמילות חסודים. זה השלמות הכי גדולה שיכולה להיות. כך אומרת הגמרא בסוגיה של רוב ובאביי. זה העסק גם בתרק בתורה, וזה העסק בתוירו, וגמילות חסודים. זה השלמות שיש לך. זה הדבר המושלם שיש לך. רבותיי, איפה מצאנו חיבור? בקדושה, לשור וחמור בקדושה ביחד. אני רוצה לומר יסוד בעזרת השם, ונלמד אותו. אי אפשר להאריך, אבל ממש שנקרא סנסנים. רבותיי, בעזרת השם, שבוע הבא, הדלקת נרות חנוכה. אומר הפסוק בשיר השירים, הדודאים נתנו ריח, ועל פתחנו כל מגדים. רבים רבים וטובים פירשו את המאמר הזה, גם בספר נעימות יומרו. על ימי חנוכה יש כמה וכמה ביורים על המאמר הזה, אבל אולי פעם מישהו יתפוס את המאמר הזה ויוציא עליו ספר, לדעתי ספר עם 700 עמודים, לא יספיקו את כל הביורים שנאמרו על מאמר חמה חזל הזה. הדודאים נתנו ריח זה ראובן, והפתחנו כל מגדים, חנוכה. עוד לא למדתם נעימות יומרו, אני לא מבין איפה את זה. נעימות יומרו רבותיי, הדודאים נתנו ריח זה ראובן, הפתחנו כל מגדים, חנוכה, יפה מאוד. מה הקשר ביניהם? נו כמובן, כולם מנסים להבין את הקשר. אומר אבני סוסחו, מאמר ה' אות א', דבר נפלא. הדודאים נתנו ריח, ראובן חוזר עם הדודאים. מתי הוא חזר? וילך ראובן במי קציר חיטים. מתי זה קציר חיטים? מתי קציר חיטים? שבועות, יפה מאוד. הוא חוזר בחזרה מתי? בערב חג השבועות. כך הוא מביא מספר בני ססחר. בני ססחר מביא מה שכותב האלשך הקדוש. הוא חוזר בחזרה, מתי זה היה? בימי קציר חיטים. הוא חוזר בימי קציר חיטים ומביא לאמא שלו את הדודאים. יפה מאוד. בא לרחל אמנו ואומר, בבקשה, אני רוצה. תני למעט מדודאי בנך. יפה מאוד. מעט כפתח את אשתי, לכן הלילה. יפה מאוד. יעקב חוזר, יששכר חמור גרם. מתי הוא חזר? ערב חג השבועות. ויות וזה היה ערב חג השבועות, לכן מה? יעקב אבינו היה אצל לאה בערב חג השבועות. מי נולד מזה? יששכר נולד מזה. יפה מאוד. אומר האלשך הקדוש בו ותראה. התורה עד יששכר לא כותבת מספרים לשבטים. יולד ראובן, לא כתוב ותלד יעקב לראובן בן ראשון. נולד אחרי זה שמעון, לא כתוב ותלד יעקב שמעון. נולד שלישי, לא כתוב למה ותלד יעקב בן שלישי. נולד רביעי, לא כתוב רביעי. אמנם בלוי מה כתוב? הפעם ילווה אישי אליי, כי ילדתי לו שלושה בנים, זה מה שכתוב שם. אז מילא היא אמרה, לא כתוב בתלד, התורה לא אומרת, היא אמרה, ילדתי לו שלושה בנים. אין שום מספרים. מגיעים לילד הזה שנולד בליל חג השבועות, שנוצר בליל חג השבועות, אומרת התורה, ויבוא יעקב מן השדה בערב ותצא לאה לקראתו ותאמר, אליי תבוא כי שכור שרתיך בדודי בני, וישמע אלוקים אליה ותר ותלד ליעקב בן חמישי. פעם ראשונה שהתורה כותבת ספרה, ואחר כך מביא גם בן שישי ליעקב. קודם לכן אין מספר. נולד 1, 2, 3, 4, אין. החמישי, שואל האלשך הקדוש, מה קרה פתאום כאן חמישי? לפי שלידה זו הייתה בליל חג השבועות, זה היה בליל חג השבועות, ומההיריון הזה נולד יששכר, שיששכר עמוד התורה, ובתורה יש חמישה חומשי תורה, כתבה כאן התורה את המספר 5 לראשונה, לומר לך שנולד יששכר, שהוא עמוד התורה, שהתורה מבוססת על 5 חומשי תורה. אלה דברי האלשך הקדוש בקצרה. טוב, נפלא ביותר. אומר הספר, אומר הספר בני יששכר, מאמר ה' אות א'. האימהות הקדושות ילדו לשבעה. כך אומר פרקי דרב לזר בפרק למד. ואומרים חז"ל, כל האימהות הקדושות ילדו למקוטעים, לשבעה חודשים. כך היה, יפה מאוד. אומר הספר בני יששכר, אם תספור בבקשה מליל חג השבועות, 7 חודשים, לאיפה הגעת? ליום א' דחנוכה. יום א' דחנוכה הוא יום הולדת של יששכר. כך כותב אבני יששכר. יפה מאוד. אם ככה אומר אבני יששכר, הדודאים נתנו ריח. מה זה הדודאים ריח? ראובן הביא את הדודאים. אתה הוא הביא את הדודאים. בערב חג השבועות. ובאותו לילה התאמרה לאה עם יששכר, הדודאים נתנו ריח. ועל פתחנו כל מגדים, חנוכה הוא נולד. מתי ששמו על הפתח את נרות החנוכה, עד נולד יששכר. יפה מאוד. אלה הדברים שכותב אבני יששכר.
עד כאן הדברים. אני רוצה להגיד לכם חידוש נפלא שראיתי בשבת שעברה במשך חוכמה. לא ידעתי אותו. אני רוצה לומר לכם שאלה, אם אתם רוצים לעשות חידון בעזרת השם בשבת הילדים, יש לכם שאלה יפהפייה. איך יכול להיות אחים תאומים, אחד לבר מצווה שלו תהיה בראש חודש חשבן, והשנייה תהיה בעזרת השם בראש חודש טבת? אני חוזר, אחים תאומים, אחד הבר מצווה שלו, הרי זה לא ברית, ברית יכול להיות פער של חודשיים, הוא היה צהוב, היה קטן, בר מצווה, בר מצווה, אני חוזר שוב, בר מצווה, אחד ראש חודש חשבן ואחד בחנוכה, ראש חודש טבת, או ד' טבת, אחרי חנוכה, איך יכול להיות? לא אדר א', אני אומר לך ראש חודש חשבן, איזה אדר א'? ראש חודש חשבן, בר מצווה אחת, ראש חודש חשבן, השני טבת. אם הייתי אומר לך אחת בשבט, אחת באדר, היית אומר לי אדר כפול, אדר משולב. לא, אמרת ראש חודש חשבן נולד אחד, ואחר כך נולד בראש חודש שבט, בר מצווה שנייה. איך יכול להיות? אז מה אם הוא נולד פג? מה איזה יוכל, לפי מה? מה פתאום לפי הפגיעה? מה זה קשור לפגיעה? אחד נולד, ברגע שהוא נולד, אני לא יודע, פגיעות אני לא יודע, הוא לא פגיעה. בסדר, לא פגיעה ולא פגיעה. נולד נורמלי. בסדר, אחד נולד נורמלי, בר מצווה שלו ראש חודש חשבן, ואחד נולד עוד יותר נורמלי, בר מצווה שלו בראש חודש טבת. איך מסתדר? אומרת הגמרא, מסכת נידה, יש דבר כזה. שאחד נולד לשבעה והשני לתשעה, בלי קשר לפגים. בלי קשר, אחד נולד 3 קילו 100, יצא בחודש שביעי. ואחד נולד 4900, נולד בחודש שביעי. יופי, בראבו. לא פגים ולא פרגיות, הכל בסדר. נפלא. רבותיי, בואו נלמד יסוד נפלא. אומר הספר משך חוכמה. זלפה לא מופיע אצלה הריון. לא מופיע מילה ותר בשום מקום. שואל רש"י, מה היא ילדה בלי הריון? מה זה ותר? אומר רש"י, היא ירתה, אבל היא הייתה בחורה, והיא הייתה מאוד רזה, והיא הייתה צעירה, לא ראו את ההיריון עליה. אז לכן לא כתוב ותר. אומר המשך חוכמה, לא בפעם הראשונה כתוב ותר, ולא בפעם השנייה כתוב ותר. אני אומר לך, כך כותב המשך חוכמה, אני אומר לך, זלפה ילדה פעמיים, אחד בחודש שביעי, וקרא לו בשם גד. למה גד? כי היא נלדה אותו בשביעי, ג' ד' ביחד, 7. לכן קרא לו גד, תזכור, זה נולד בשביעי. הבא בתור אשר, הוא נולד בשעה בחודש התשיעי, אז הוא חודשיים אחר כך. אחד נולד בשביעי, ואחד נולד בשיעי. כך כותב המשך חוכמה, יש דבר כזה. אומרת הגמרא בנידה, דף כ"ז, יש דבר כזה. מספרת הגמרא, שהיה פער בין ילד אחד לשני, כמה היה? 3 חודשים, כך מביאה שמה הגמרא. אומר רבי נחם, איש כפר שאורים, מעשה ונשתאה ולד. אחר חברו 3 חודשים, והוא מביא, והוא יושב בבית המדרש, אתם יכולים לראות אותם, שני אחים, הבנים של רבי חייא, אחד קוראים לו יהודה, והשני קוראים לו חזקיה, אחד נולד, זה ואחד נולד 3 חודשים אחריו, זה מה שכתוב כאן. אז אם תשאלו את הילדים שלכם איך יהיה בר מצווה, תגידו להם גד היה בתאריך הזה, ואשר לפי המשך חוכמה, היה חודשיים אחר כך. טוב, נפלא ביותר. אומר לנו אבני יששכר, רבותיי, בשעה שהרתה לאה, זה היה בליל חג השבועות, מתי הייתה הלידה? הלידה הייתה בחנוכה, וזה מה שכתוב, הדודאים נתנו ריח, והפתחנו כל מגדים. אומר המשך חוכמה, היות ומה, והוא נולד בחנוכה, אז יששכר הוא עמוד התורה, ותורה נמשלה לשמן, כמו שידעו לכולם תורה שבעל פה, ולכן הוא אומר, הרוצה להחכים ידרים, וסימנך מדורה בדרום, אז כל העניין של חוכמת התורה היא שכר, הכל קשור לעניין הזה. טוב, עד כאן הדברים. רבותיי, מצאנו חיבור של יששכר ביחד עם יוסף. כאן התחברו ביחד השור והחמור דקדושה. איפה? כותב הרב שלמה פישר, זכר צדיק לברכה, בספר דרשות בית ישי. אני אומר את הדברים מקופיה. רבותיי, באה לאה והייתה צריכה לקבל דודאים ונתנה אותה לרחל ממנו. ברגע שהיא נתנה, היא הרתה עם יששכר. אילו לא הייתה נותנת את הלילה הזה ללאה, הייתה לרחל אמנו מתעברת ממי? מיוסף הצדיק. אז יוסף היה נולד כאן. ברגע שהיא נתנה דודאים, אומרים חז"ל, לאה נסתקרה 2 שבטים.
אומר שמה מפרש איזה שתי שבטים, על זה שהיא נתנה את הדודאים, היא קיבלה עוד שתי שבטים, היא יששכר וזבולון. אומר הרב, שלמה פישר לא, אני מדבר על הדודאים, היא נתנה דודאים וזכה שתי שבטים. איזה שתי שבטים? נולד יששכר ויוסף. כי אחרי שהקדוש ברוך הוא ראה את השער שלה, ויפתח את רחמה, בעקבות מה? הדודאים שהיא נספה בה, הבאנו בשבוע שעבר, היא שתקה, אז נולדו שניים. מי נולד? נולד יששכר, ואחרי זה נולד יוסף. אז זה החיבור שיש לנו, של מה? לחרוש בשור וחמור יחדיו. לאה אמנו הביאה את יששכר, ורחל אמנו הביאה את יוסף, בזכות הדודאים. הדודאים נתנו את שני החלקים. מזה יצאו החוצה חמור דקדושה ושור דקדושה. שני הדברים האלה שישים לקדושה, שניהם יצאו מזה. עד כאן הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. רבותיי, נלך בבקשה לשור וחמור דטומאה. איפה השור וחמור דטומאה? איפה? אומרים חז"ל, ואני מקריא לכם ברשותכם, דבר שכותב הגאון מווילנה, כותב הגרו בספרא דצניעותא. ועשיו וישמעאל הם סימנה דסמאלה כידוע, שור וחמור. עשיו שור פרים אבירים, וישמעאל חמור, שבו לכם פה עם החמור, עם הדומה לחמור. ועשיו רצה להזדווג עם ישמעאל, ולהחריב את העולם כולו, דהיינו בסוד הקדושה, סודו של יעקב. לכן ויסתום עשיו את יעקב, אז מה עשה? אומרת התורה בסוף פרשת תולדות, כשהוא ראה שראות בנות כנען, בני יצחק אביו, אז מה הוא עשה? מה עשה? הלך למי? הלך לישמעאל, ובנה את הבית שלו עם ישמעאל. זה מה שהוא עשה. למה הוא עשה את זה עם ישמעאל? מה הייתה הסיבה? פשוט מאוד. כי הוא רצה לחבר ביחד את עשיו, שהוא שור דטומאה, ביחד עם ישמעאל, שהוא החמור בטומאה. אומרת התורה, וילך עשיו אל ישמעאל, ויקח את מחלת בת ישמעאל בן אברהם, אחות לוויות על נשיו לא לאישה. אז מה הוא עשה? התחברו ביחד עכשיו מי? השור דטומאה ביחד עם החמור דטומאה. זה החיבור שבשניהם. על זה נאמר לא תחרוש בשור וחמור יחדיו. אומר בעל הטורים, ויהי לי שור וחמור. מה זה ויהי לי? וי! וי לי! שיש לי שור וחמור. מה וי? שהתחברו ביחד השור והחמור. מי זה השור והחמור? הכוונה לעשיו ביחד עם ישמעאל. בא רב דובי טבל בספרו נחלת דוד, בוא נקרא כמה שורות. ולהיות כי מהידוע, כי זה לעומת זה עשה אלוקים. לזאת גם כלליות כל האומות נחשבים כאחד, וגביהם נמצא בחינת הימין והשמאל, והם עשיו וישמעאל, כי בחינת עשיו הוא מהשמאל, לכך הוא מכונה בשם שור שהוא מהשמאל, ובחינת ישמעאל הוא מהימין, הוא מכונה בשם חמור. וכפי שקידמנו בזה, כי שהשור והחמור הוא מדרגת ימין ושמאל. ולזה הלך עשיו ויקר את מחלת בת ישמעאל, כדי לחבר את שתי הקליפות, ובזה כביר מצא ידו להתגבר על יעקב. מה הוא עשה? אם יעקב הוא עמוד הקדושה, ולעשיו לבד אין כוח, אז מי הוא גייס איתו את החמור דטומאה? מי זה? עשיו. הלך והתחתן עם ישמעאל, ואז נהיה שור וחמור דטומאה. כיוון שראה יעקב אבינו, שהלך עשיו ולקח את בת מחלת, בת ישמעאל לאישה, אז הוא הבין שהוא חיבר את מה? את השור והחמור דטומאה. שלח לו יעקב אבינו על ידי המלאכים. מה שלח לו? ויהי לי שור וחמור, אני לא פוחד ממך, כי כתוב בתורה, ויהי לי שור וחמור, וי כאשר יתאחדו השור והחמור יחדיו. אומר לו יעקב, אני לא פחד ממך. למה לא פחד ממך? כי ויהי לי שור וחמור, יש לי שור וחמור שלי. שור זה קדושה, זה יוסף, וחמור זה קדושה, זה יששכר. יש לי את השור והחמור בקדושה, הם נגד השור והחמור שלך, עשיו שהתחתן עם ישמעאל, הוא נגדך. ובזה הוא אומר, בא מיתת חז"ל במדרש, שור זה משוח מלחמה, שנאמר בכור שור אדר לו, וחמור זה משיח בן דוד, שנאמר בו אני ורוכב על חמור. וכוונתה מבוארת לפי המדובר, כי לעומת מה שחשב עשיו להתגבר עליו בכוח השור והחמור שבקליפה, בלוקחו את בת ישמעאל, לעומת זו יש כנגדם שור וחמור בקדושה. הוא המשוח מלחמה, הבא מזרעו של יוסף המכונה שור. להיותו מתייחס למידת הדין שמכונה בשם שמאל, וחמור זה משיח בן דוד, הבא מזרעו של יהודה, המתייחס למידת הרחמים המכונה בשם ימין. אומר לנו, ויהי לי שור וחמור. מה שהלך לו שור וחמור? לומר לו,
אדוני היקר, אתה חיברת, חרשת בשור וחמור ירדיו, כי חשבת לשור וחמור דתומה, תצליח לגבור עליי? אני יש לי שור וחמור דקדושה, והשור וחמור דקדושה, הם יבואו ויחליאו אותך בתור מה? בתור משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. קודם כל יבוא משיח בן יוסף, משלחי הרגל השור, ורק אחרי שיבוא השור שהוא משיח בן יוסף, אחרי זה יבוא החלק של החמור, אלה הדברים שיש לנו כאן. אם ככה רבותיי, אני רוצה לסגור את זה, אבל לא לסגור את זה סופית, כי אנחנו בעזרת השם, בלי נדר, בעזרת השם, נמשיך בזה גם בשבוע הבא. ויעקב נסע סוכותה, אחרי המפגש הזה של עשיו, הוא נפגש איתו, וישקהו, ויבכו, הכל בסדר גמור, יעקב נסע סוכותה, ויבן לו בית, ולמקנה הוא עשה סוכות. חג הסוכות הוא כנגד יעקב אבינו. יעקב אבינו, כך כותב הטור, אמר לי אחי, פסח כנגד אברהם, שנאמר לושי והסיוגות. סוכות כנגד יעקב, שבועות כנגד יצחק, זה מה שהוא אמר לו. פסוק במפורש יש לו על, על יעקב, ויעקב נסע סוכותה, סוכותה זה סוכות, זה המקום ששם היה, ויעקב נסע סוכותה. טוב, אחרי שלמדנו את זה בעזרת השם, נוכל להבין דבר נפלא. יעקב נסע סוכותה, והיא לי שור וחמור. מה קורה בסוכות? ואולי נדבר על זה בשבוע הבא, כי זה חשוב מאוד לשיעור של חנוכה. והיה לי שור וחמור, יש 35 פרים שמקריבים בחג הסוכות כנגד עשיו, ו-35 פרים שמקריבים בחג הסוכות כנגד ישמעאל. שור וחמור יחדיו מקריבים 70 פרים, 35 כנגד עשיו ו-35 כנגד ישמעאל. איך זה מסודר, איך זה עובד, לא נעסוק בזה כרגע, נשאיר את זה לשבוע הבא בעזרת השם. פירוש הדבר שמה? שהעבודה של סוכות בהקרבת 70 פרים זה פוחת והולך. מה זה פוחת והולך? ביום הראשון 13 פרים, ביום השני 12 פרים, 11 פרים, 10 פרים. אומר רש"י, למה זה יורד? בדרך כלל אנחנו אומרים מוסיף והולך, כאן אתה מתחיל הפוך, פוחת והולך. ביום הראשון 13, אתה אומר הרי בחנוכה, שיטתו של בית הלל, מוסיף והולך. אז מה פתאום אתה פוחת והולך? אומר רש"י, כשם שהם פוחתים הפרים, ככה כוחם של אומות העולם ילך וירד. זה חג הסוכות, מביאים 70 פרים כדי להחליש את כוחם של אומות העולם. אם ככה בסייעתא דשמיא, ויהי לי שור וחמור. כאשר יש ליעקב אבינו שור וחמור דקדושה, אומרים חז"ל, אתה יודע מה זה שור וחמור דקדושה? אתה יודע מה זה? שור וחמור דקדושה, פירוש הדבר, שור זה משיח בן יוסף, וחמור זה משיח בן דוד. זה הכוח שיש לנו. הכוח שיש לנו, אומר יעקב אבינו, ויהי לי, הוא אומר לעשיו, דע לך, יש לי שור וחמור. שור וחמור זה הכוח להתגבר עליך, כי אתה הלכת והבאת שור וחמור, זה תומה שהתחברת עם ישמעאל, וילך עשיו ויקח את מחלת, יש לי את הכוח השני. מה הכוח השני? הוא הכוח של הקדושה, של שור דקדושה וחמור דקדושה, אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. לאחר שלמדנו את היסוד הזה, אני רוצה ברשותכם לעמוד על דבר שקרה הלילה. קרה היום, לא הלילה, קרה היום. היום התבשרנו בבשורה קשה מאוד על הסתלקותם של עוד 3 יהודים, השם ייקום דמם. הראשון שבהם הוא הגאון החסיד רבי אלימלך וסרמן, דיין בבית הדין באשדוד, מחשובי חסידי בל, יהודי גאון בתורה, מתמיד בתורה, היה בדרכו מירושלים לבית הדין. נהרג על קידוש השם, חבר שלו, גם הוא דיין, נפצע קשה, פסוע קשה, קדוש ברוך הוא ישלח לו רפואה שלמה. איתו ביחד הרבנית, המנהלת מרת חנה איפרגן, השם ייקום דמה, מנהלת של סמינר בבית שמש, שעשתה את דרכה לכיוון הסמינר שלה בבית שמש. ואיתה ביחד אישה צעירה שהתחתנה רק לפני שנה, מרת ליבי דיקמן, עליה השלום. 3 אנשים שנהרגו על קידוש השם ביום אחד. וכל אחד שואל את עצמו, מה חורי האף הגדול הזה? איך שאלתו של אלשיך הקדוש, מה עשה השם ככה לקדושים אשר בארץ המה? מה חורי האף הגדול הזה? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? אנחנו עדיין לא יצאנו, לא הרמנו ראש לאחר המלחמה שפרצה ונמצאת בעיצומה. עם ישראל נמצא בטלטלה, בטלטלה שלא נגמרת. כל יום עוד שבועים ועוד שבועים ומעטלים בנו ויש ואין. וכן מלחמה ולא תלחמה ותימשך ולא תימשך, נמצאים בטראומות. כל המדינה הזאת,
כל העולם כולו, כולם נשואות אלינו, אל החמאסניקים הארורים האלה, שכולם מגינים עליהם פתאום, כל היפי הנפש האלה, שיום אחד זה יקפוץ להם, בצרפת ובארצות הברית, הם ירימו ראש כל החמאסניקים שמה, ואז הם יראו, חבל שלא חיסלו אותם פה. מלחמה הזאת, ואתה שואל את עצמך, מה מונח כאן? כמובן שאני לא יודע. הנבואה ניתנה לנביאים, אין לי מושג. בזמן שהיו נביאים, היו יכולים להגיד לנו, אנחנו אין לנו נביאים. אבל דבר אחד צריכים לדעת, שהקדוש ברוך הוא נמצא איתנו בצרה. וצריך לדעת שלקדוש ברוך הוא יש צער גדול ממה שהוא נאלץ לעשות. אומרת הגמרא, ברכות דף סמך ג', אומרת הגמרא, אומר רב הונא בר ברכיה, אומר רבי אלעזר הכפר, כל המשתף של שמיים בצערו, כופלים לו פרנסתו. מה זה משתף של שמיים בצערו? אומר רש"י, שמברך על הרעה דיין האמת, הנה מי שמבקש רחמים מלפניו. אדם מבקש רחמים, קורא צרה, אומר, דיין האמת. אם לא שם, אני יודע שמה שאתה עושה, אתה יודע מה שאתה עושה. אתה דיין האמת. ואני מבקש ממך, ריבונו של עולם. יאמר לצרותינו ערב, מספיק. אין לנו כוח לצאת את החבילה הזאת. לפנות אל הקדוש ברוך הוא, זה מה שאנחנו רוצים. אומר המהרש"א, מה זה משתף שם שמיים בצערו? שתדע שהקדוש ברוך הוא איתך ביחד בצער. כמו שאתה אומר במזמור צדיק א', אמו אנוכי בצרה. כשהקדוש ברוך הוא מביא צרה, אין לו ברירה, הוא צריך להביא את הצרה. זה כמו אבא. אבא שצריך להוציא לילד שלו מוגלה. צריך להוציא מוגלה, אבא הוא חירור. הבן שלו צועק, אומר, אבא לא. ואבא נותן לחיצה ומוציא מוגלה, והבן צועק, אומר, איי, כואב לי. לאבא כואב שהוא צריך לעשות, אבל מה הוא עושה? מה הוא עושה? הוא מבין שזה מה צריך לעשות. אבא שבשמיים אנחנו צועקים, אבל אם הוא ינוחי, כואב לקדוש ברוך הוא על זה שהוא צריך להכאיב לנו, לקחת עוד אחד, וגדולי תורה, ורבניות צדקניות, ונשים צדקניות, וחיילים השם יקום דמם, כל כך הרבה ערבים. הקדוש ברוך הוא כואב לו, אם הוא אנוכי בצורו. ולכן מה? שאנחנו משתפלים לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, כואב לנו שכואב לך. כולם משתף שם שמיים בצערו, ריבונו של עולם, כואב לנו שאתה בצרה. אם הוא אנוכי בצורו, אתה נמצא. הצער שלנו כואב שאתה נאלץ להכאיב לילדים שלך. כואב לנו על דבר הזה. ולכן אומר, מה צריכים לדעת? שאתה עושה ואתה משתף את האבא, אז האבא מרגיש שאתה נושא איתו בעול. וזו ישועה גדולה לעם ישראל. אבל צריך לדעת עוד דבר. אנחנו שבוע לפני חנוכה. כתוב בחז"ל הקדושים, שככל שהחושך יותר גדול, האור הולך להיות כפול מזה. כמו שאומר רבנו יונה, ותהי החושך סיבת האורה. החושך, ככל שהחושך חזק יותר, כך האור שאחר כך יהיה יותר חזק. אומר המדרש בפרשת שבוע הבא, וירד יהודה מעת אחיו, אחרי מכירת יוסף, מביאים ליעקב אבינו את הבגדים, ואחים באים ליוסף ומורידים אותו מגדולתו. ואומרים לו, היית אומר לנו להחזיר, היינו מחזירים? לא אמרת לנו, תראה מה שעשית לאבא, תראה איך אבא נראה. אומר המדרש, הוא מקריא פסוק בנביא בספר ירמיהו בפרק חפטז. כי אנוכי ידעתי את המחשבות אשר אני חושב עליכם, נאום השם. מחשבות שלום ולא לרע. לתת לכם אחרית ותקווה, אומר הנביא. אומר הזה המדרש. ואי בעת ההיא וירד יהודה מעת אחיו. שבטים עסוקים במכירתו של יוסף. ויוסף עסוק בשקו ותעניתו. ראובן עסוק בשקו ותעניתו, ויעקב עסוק בשקו ותעניתו. תראו כמה אנשים באבל. מי נמצא כאן? שבטים מכרו את יוסף. יוסף נמצא בשקו ותעניתו. ראובן על מה שבלבל יצוי אביו בשקו ותעניתו. יעקב בשקו ותעניתו. יהודה הולך לקחת אישה, אשתו נפטרה. והקדוש ברוך הוא יושב ובורא אורו של משיח. הכל שחור. הכל שחור. כולם באבל, כולם במראה שחורה, כולם בדיכאון. אבל תדע לך, תהיה החושך סיבת האורה. תדע לך שאור חדש על ציון תאיר. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם. קומי אורך, אומר הקדוש ברוך הוא. כבשה שחושך יחסי ארץ, יבוא האור הגדול של ביאת משיח צדקנו. ולכן מתקרבים לנרות החנוכה. נרות החנוכה מדליקים אותם דווקא בחושך. כאשר הכל מסביב חשוך, כאשר הכל חושך מסביב, ואין לנו שום דבר, הכל נראה חשוך מסביב. זה השעה שהקדוש ברוך הוא מצווה אותנו להדליק נרות חנוכה, כדי שנדע שתהיה החושך סיבת האורה,
ומתוך החושך, בעזרת השם, ישלח לנו הקדוש ברוך הוא השטה את משיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.